תודות לאוניברסיטה שהייתי כן. שלוש שנים. בוקר טוב, היום יום שלישי, 10 בפברואר 2009, יום הבחירות לכנסת ה-18, ואנחנו בביתו של מר בנימין גפנר ברחוב ז'בוטינסקי מספר 2 בבת ים. מר גפנר, ספר לי בבקשה על משפחתך, על הוריך, מכל אחד מהצדדים, מה השורשים שלך בבקשה? נולדתי בעיר ביאליסטוק בפולין. בגיל 3 מתה עליי אמי מדלת נדריות. לא זכר, אינני זוכר אותה. והמשפחה עברה לעיר אחרת לגמרי. פשוט גנבו את אחותי ואותי מן אבא שלי והעבירו את זה לדודה רחוקה בעיר בלוצלבק. זאת הייתה עיר אחרת לגמרי בצורתה. זה לא דיברו רוסית, לא הבינו רוסית, אבל ידעו גרמנית, בגלל זה שפר הייתה פעם שם בגרמניה. אני פעם בשנה הייתי נוסע לחודש ימים לביאליסטוק בכל זאת, לראות קרובי משפחה, עשיתי לעיירות, זאת הייתה חוויה עמוקה מאוד לראות את היהודים בעיירות האלה, עשרות רבות של עיירות עם עשרות אלפים של יהודים. הממש הלב כואב לראות מה שקרה עליהם, הם כולם נמחקו מן המפה. איזה שנה נולדת? נולדתי בביאליסטוק בשנת 1914, ו גדלתי בבלוצלבק, בדודה, אחות אמי, גידלה אותי בעוני רב, היא התחתנה וגרתי בחדר אחד, במטבח, בחדר הזה גרו וישנו דוד ובעלה והסבתא שלי, אמא של אמי ואני, וכולנו היינו ביחד. מזמן לזמן, פעם בחודשיים, פעם בשלושה, הדוד באמריקה היה שולח איזה צ'ק קטנצ'יק, אח של אבא שלי, וזה היה שמחה, כי פעם יש לנו קצת כסף כדי להחזיק מעמד. גמרתי גימנסיה, הייתה גימנסיה. רגע, במה אביך עסק? אביק היה משורר, זה מצחיק, אבל יש לי. באמריקה קיבלתי מדודה נשכחת אחת את השירים של אבי. ביידיש, ברוסית, אותם אינני מבין ברוסית, ובעברית נמלצת גבוהה, שהיום לא כותבים ככה. ואפשר היה להתפרנס מלהיות משורר? הוא לא התפרנס בזה, הוא היה משורר, אמנם ככה נפגשתי באמריקה עם הידידים שלו, שעלו אחר כך נסעו לאמריקה. אז הם סיפרו לי על האדם דברים טובים, דברים נחמדים, ואני הזכרתי משהו בספר, והם גרמו לו, הדודות גם גרמו לו כאב איום ונורא. הוא בא מן העבודה, הוא מצא פתאום שגנבו לו עוד שני פעמים, שהמשפחה לקחה את זה, ובזמנים ההם, 380 מילימטר, זה כמו היום לירח, בדיוק, כמו היום לירח, ועובדה שזה כמו שלוש שנים הוא ראה אותנו, כמה ימים כפי שסיברתי. אז ממה הוא התפרנס? הוא היה מורה, ככה שאמרו לי שהוא היה מורה, ואינני יודע פרטים נוספים עליו מלבד זה. אני, יש לי בבית, קיבלתי מאיזו דודה נשכחת באמריקה, קיבלתי שירים שהוא כתב, שירי אהבה שהוא כתב אל אמי. כן, זה היה ממש מרגש לראות מעבר ל-30 שנה, אבל למעשה מעבר ל-1,000 שנה. איפה למדת את הלימודים הבסיסיים, היסודיים שלך? הייתה גימנסיה יהודית. פוזיציונית, ואני למדתי ממנה מגיל 8 עד גיל 18. גמרתי וגימנסתי שם תעודת בגרות. בגיל 14 נכנסתי לביתר, וכאן כבר היה איזה חוג של ידידים.
ביאסקי זה זה בריטור ובאסל ובשקשק עמיקם מהלכי ועוד כל מיני אנשים מאוד מאוד נכבדים. אני הייתי הכי צעיר מהם ואולי גם הכי פחות מוכשר לדעתי. אז אתה, זה היה חוג החברים שלך, כן. אני מבין לאומי. והחברים השני מהקוסיטה כמובן, אנשים נכבדים, מאוד אינטליגנטים, מאוד מעניינים, איש מהם לא נשאר בחיים. אחרי השואה, יש לי קצת מכתבים מהם בפולנית, זה כל מכתב נוצץ באינטליגנציה שלו, אלא מי שכתב אותם אינני יותר בחיים. תגיד לי בבקשה, אתה גדלת, הבית של הסבתא שלך, או סליחה, הדודה שלך, בעצם זה גם סבתא שלך, היה בית מסורתי במונחים שלנו, כן, דתי? כן, כן, זה היה כשר, והיא הייתה מתפללת בחגים, וסבתא שלי, שהייתה שוכבת תמיד עם צנע ברנה, אל רנה, בכל מיני דברים על, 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 על המיטה, ופעם היא חלמה איזה חלום ולא רצתה לספר לנו מה החלום הזה, אז היינו לפי בקשתה הבאנו את הרב של העיר שלנו והיא סגרה את עצמה עם אדם והיא סיפרה לרב כדי לדעת ממנו אם יש לזה סימנים לרעים, אם יש משהו. עד היום אינני רואה מה היה מפני שגם הרב סירב לומר לנו. זה היה משהו שזעזע אותה כנראה החלום הזה. עוד דבר שהרב אמר לנו, הדודה השנייה העשירה שהביאה אותנו אל העיר הזה מתה כשאני הייתי בן 13, היא מתה, ואנחנו לא הלכנו, הסתרנו את זה מן האמא שלה, מן הסבתא שלי. וככה שמשחקי משחק היה בעלה שכבר לא היה לה אמא, היה מספר, כן, היא כותבת טוב, הכל כאילו להסתיר, שהיא... להסתיר, להסתיר. אבל אחרי מותה הרב אמר לנו שהיא ידעה שהיא נדע. היא ידעה. ולא אמרה לנו שהיא ידעה. אז אתה גדלת בעצם עם המשפחה מהצד של אמא שלך, של אמא שלך. אמרת שאת אביך היית רואה, ראית לעיתים נדירות בלבד. רק פעם אחת. רק פעם אחת. רק פעם אחת, כשהיא באה הרב כבר שנים, והוא ראה אותנו במשך שלושה, ארבעה ימים. אחותי לא גדלה באותה זאת, הגדלה הייתי דודה העשירה. אז אחותי הייתה לידית הזאת כבר בבית, שלמדה אצל אצל הדודה את כל מיני דברים שאני לא ידעתי כי אני הייתי העני. אצלנו לא היה בית שימוש. אם רציתי לעשות קיבה, אז הייתי כקיבה הציבורית בחצר הייתה מאוד מלוכלכת, גואלית, וזה הייתה חלה. אז או שעשיתי עושה על השולחן, על בסקר לילה, או בסקר לילה, או שם היה איזה מחסן עם ארבעים והכל, שאני פחדתי, אבל עשיתי שם, הייתי הולך לעשות את זה. ופעם בשבוע מקלחת? ופעם בשבוע מקלחת, נכון, ביום שישי מקלחת, וזהו. אני לא גדלתי כל כך דתי, מפני שבעיקר גם אחר כך השואה נקטה אותי לחלוטין מכל אמונה ממה חיה הדודה שלך שהרחה אותך? הם היו עניים, ממה הם בכל זאת התפרנסו? הדוד שלי היה משכורת, היה עובד, אדם נחמד מאוד, הצילם שלו ישנו בספר, והוא היה מקבל משכורת, צנועה, וזה עזר מאוד. וחוץ מזה, כמו שאמרתי, כמו שכתבתי, הדוד באמריקה עזר לנו קצת, וזהו, והנה גדל יום שאני נסעתי לצרפת ללמוד. מה ללמוד? חקלאות, ארץ ישראל זה רק חקלאות, אין שום דבר, אין שום כושר, אין שום צורך בשום בני מקצוע. אז בגיל 18 אתה עזבת את, גם סיימת את לימודי הבגרות שלך ויצאת ללמוד חקלאות. ביצעתי ללמוד חקלאות. איך הגעת דווקא לבית ספר הזה שאתה צריך ללמוד בו בצרפתית? לא ידעתי צרפתית, ידעתי קצת אנגלית, אבל אני מאוד מוכשר בשפות.
ואני באמת כעבור חודש דיברתי צרפתית, זה היה מצחיק. מה אתה אומר? כן. גם כתיבה, גם קריאה, הכל? כן, גם כתיבה, ואני כעבור שלושה חודשים אני הייתי מומחה ללשון. יפה מאוד. והחברים הכי באוניברסיטה, שבאו לשאול אותי כל מיני שאלות. איך אתה ממשיך את ה... בתקופת הלימודים שלך בצרפת, איך אתה ממשיך את הקשר עם התנועה הלאומית? הייתה קבוצה של סטודנטים רוויזיוניסטים, שחלק מהם באו ארצה, והייתי אותם, והיו גם בלחי, והיו גם בבית הסוהר שלי בזה, בגולה, ואני עוד לא ידעתי, זה הכל היה רחוק. הקומוניסטים היו מאוד מאוד פעילים, היו המון יהודים קומוניסטים. נכון. כל האינטליגנציה, כמעט כל האינטליגנציה, היו אינטליגנציה. זה היה אז אחרי המהפכה. והם מאוד השתדלו לרחוש אותי, ולא רק אותי כמובן, והם, הכל, זה גן העדן עלי אדמות ברוסיה הסובייטית. בא אדם אחד ברוסיה, והיה מלא מלא נוער, מלא סטודנטים, מלא קומוניסטים, והוא סיפר דברים כאלה שצריך לרצות מיד לרוץ לרוסיה. אז איך זה שלא נפלת להיות קומוניסט? אהבתי את העם היהודי. אם היית שואל אותי מה הרגש הראשוני שלי, הבסיסי, זה העם היהודי. אני משוגע, אני חולה על העם היהודי. אבל באותה תקופה היו כאלה שלא ראו סתירה בין שני הדברים. אני רוצה אדם ברכבת או בצרפת ברחוב, עם זקן וכולי, אני אגש למחוץ את ידו ולומר לו כמה מילים ולשאול אותו כמה מילים. מר גפנר, אבל היו באותה תקופה אנשים שלא ראו סתירה בין להיות יהודי טוב ולהיות קומוניסט. לא, היו כאלה שזה אצלם מסתדר יחד. לא, בטח שלא, היו המון יהודים קומוניסטים, אז אני שואל בכל זאת, אני מנסה לשאול, הקומוניזם באותם שנים, ראשית שנות ה-20, סוף שנות ה-20, תחילת שנות ה-30, הצטייר כמין עתיד, דבר שנמצא ומתפתח ופופולרי, זה היה זה, ולאו דווקא הייתה סתירה. הקומוניזם בשבילי היה אולי משטר טוב או ה... לא, לא יהודי, לא במולדת לא יהודי. היהודית. למרות שיהודים רבים היו שם מוברגים זה, ב... הם רצו, אבל זה לא במולדת היהודית. איך אתה בתקופה הזאת של הלימודים בתיכון, זה תיכון חקלאי, איך אתה מתפרנס? זה אוניברסיטה. באוניברסיטה. איך אתה מתפרנס? ממה אתה מתקיים? הדוד שלי באמריקה שולח לי סכום. צנוע כל חודש, כל חודש הייתי מקבל את חודש. וזה גם ממני את שכר הלימוד שלך? מה? זה גם ממני את שכר הלימוד? כן, כן. שכר הלימוד הוא שילם מראש, וכשנסעתי, בסוף גמרתי ונסעתי לארץ, הוא שלח לי את הכסף לנסוע לארץ. דוקטור הוא היה. ואז באתי לארץ וביקשתי שיפסיק לזה, כשאני מסתדר, אני אסתדר, עוד לא ידעתי איך אני אסתדר. הבנתי. כל החלום החקלאי שלי מת, אני רגע, באתי לפה. רגע, אני עוד רוצה קצת לשאול כן. על התקופה הזאת. אז אתם נפגשים איזה מין חוג של כן. סטודנטים? היו מועדונים. היה מועדון של הנוער הציוני, מועדון גדול מאוד, שהיה גם הציונים, גם הרוויזיוניסטים וגם השמאלנים של פועלי ציון, בן גוריוניסטים, כן, בן גוריון. והם היו... כמו שאחר כך, הם היו יותר אנשים, יותר הכוח היה אצלם, המוסדות היו אצלם. הייתה אנציקלופדיה חקלאית, אז במקום שיהיה לכל אחד אפשרות לעיין פה ושם למען האימונים, הם נתנו את זה במתנה לזוג שומר הצעיר. והזוג החזיק את זה ביד, ברגע. אני לא ראיתי את זה, אבל... יש לנו רק אחד, אמרו שזה יצא לאלה ואלה. אבל מפני שלא היה, גם לי לא היה שכל להילחם על דבר כזה. אני בכלל ותרן באופי, אני מאוד עברן באופי. הבנתי. באופי אישי, כן. בשנים הללו, בארץ בכל אופן, האימותים בין מחנה הרוויזיוניסטים
למחנה העבודה, מחנה המרכזי נקרא לזה, התחיל לשאת אופי מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד אגרסיבי. כן, זה היה אחרי הרצח, לארלוזורוב. לא, לא, זה כבר ב-33, אבל זה קדם לזה עוד, כבר קדם לזה עוד לפני הרצח לארלוזורוב. כן, נכון, נכון. איך זה התבטא אצלכם? האם היה לכם קשרי, האם גם האימות הזה שהיה בארץ, הפולמוס שהיה בארץ גם היה במועדונים ביניכם בצרפת? כן, אבל פחות מפני שהיינו יותר מבוגרים, וכל אחד כבר מתחיל לדאוג לעצמו ולפרנסתו ולמקצועו. ובו בזמן שבצרפת היינו כולנו, בפולניה היינו כולנו אצל ההורים שלנו, בבית. ושנית, ושנית, גם אנחנו הבנו שלסכסוכים האלה אין פתרון היום, אין פתרון. אנחנו יכולים לדבר עד השמיים, זה לא שישנה שום דבר, זה לא ילמד את כלום, כל אחד יושב בשלו ודי. ברור, ברור. אז אתה לומד, כמה שנים למדת שם? שלוש שנים. באיזה עיר זה היה? ננסי. בננסי, בצרפת. אתה מסיים, מקבל את התואר שלך, ואתה באופן ברור לך מלכתחילה שאתה עולה לארץ, כי עצם הלימודים שלך היו במחשבה שאתה עולה לארץ. איך מתבצעת העלייה שלך? באותה תקופה כבר הייתה הגבלה לעלייה. דודי שלח לי כסף, שילם כסף לאוניברסיטה בירושלים להתקבל, ואני התקבלתי ללמוד משהו. משהו? מה זה היה? זה היה ספציאליזציה של החקלאות, משהו יותר גבוה. תואר מתקדם, תואר מתקדם בחקלאות. נכון. באוניברסיטה העברית בירושלים? מה? באוניברסיטה העברית בירושלים? ואני התקבלתי ואני באתי לשם, אני לא הייתי שם אפילו יום אחד. צריך להתפרנס, צריך לקבל, וצריך להתנתק מהדוד. באופן אישי, יש לי מקצוע, למדת על זה. כמובן שהלכתי להסתדרות, שאני מהנדס חקלאי, קיבלו אותי על יפה, דיברו יפה, לא נתנו לי שום דבר, לא הציעו לי שום עבודה. תראה, באותה תקופה הלכתי לפרדס, עברתי קשה בפרדס. איפה? באיזה פרדס? מה? בפתח תקווה. פתח תקווה? באיזה פרדסים. כל בוקר, כל ערב היו עוברים לו באיזה פרדס, לא מאוחד. בכיסא הזאת עומדים מהלאומית. כן. זה היה ככה. כבר ראיתי שכל העניין הזה הייתי צריך ללמוד משהו. אני אדם, תסלחו לי על הביטוי, אני מאוד מוכשר. ואני יכולתי להגיע לגדולות. אם המקצוע שבחרתי היה מקצוע הנכון. אתה טוען שהמקצוע שבחרת לא היה מקצוע? הוא היה רק מתוך אשליה שהיות ואני אוהב את העם היהודי ואני רוצה להיות חלק ממנו ואני רוצה את ארץ ישראל, אני מוכרח לקחת את המקצוע הזה, ולא היה שקר גדול ביותר בחיים. בכל אופן, אתה עולה לארץ, ושוב, המעגל החברתי שלך זה שוב החוגים הרוויזיוניסטיים, כמובן. כן, אלה הביתרים שהיו בין זה, ואני שיש מהר נכנס לאצל, כי הם כבר היו גדולים באצל, מרידור ושלמה פוזנר ועמיקם קשק, עמיקם, הם כולם, אני כסי, אמרתי, או, אני רוצה להיות כמוהם, אני רוצה להיות זה. אז ישר התקבלת לאצל? כן, האצל היה אפס גמור. באותה תקופה? באותה תקופה. מפני שמה שהיינו מפגשים פעם בשבועיים בבית ספר, איזה בערב, הייתה סיסמה להיכנס, אמרתי סיסמה, אז נתנו לי להיכנס, ושם היינו משחקים, אני כתבתי על זה עם צעצועים. היה לי צעצוע של אקדח, ככה, זה היום הזה, קצת דיברו איתנו, מעט מאוד, לא הייתה התעניינות. לא למדתם פירוק של אקדח אמיתי? לא, רק יותר מוכח שכבר אני כבר לא ראיתי שם. שמעתי שעושים את זה. שמעת? שמעתי שעושים. אני לא יודע עד היום לעשות את זה. אתה לא יודע עד היום? עד היום לעשות את זה. הבנתי.
ואז כמובן היו דברים שכתבתי עליהם, אז אני לא רוצה לספר עליהם. למה תספר? כן, שהייתי בחור אינטליגנטי, הייתי בחור מלומד, אז הביאו אותי לגרינברגר שאני אוכל לערוך ולחרום את זה, מה ש... זה הכל היה גם בעיסה אחת עם הבריטים, עם הכלי, אני לא ידעתי. כתבתי על איזה שנה מדובר? מה? על איזה שנה אתה מדבר? על 37, 38. 39. אבל ב-39 היחס עם הבריטים השתנה אחרי הספיר הלבן. כן, נכון, נכון. נכון. אבל בוא נשאר בתקופה הראשונה. אנחנו מאוד שמחנו שפתאום היו פיצוצים נגד הבריטים, שפתאום הרגנו בריטים. מאוד מאוד הייתי מושא, אבל אנחנו לא ידענו, אנחנו הקטנים, לא ידענו שזה מפני שהמפקדה עלתה להיות, שרזיאל יושב בבית סוהר, ואנחנו לא ידענו את כל זה. כן, לא ידענו. ויאיר ועוד כמה חיים יצאו ועשו את ההפכה הזאת, שרזיאל מאוד לא חיבב אותה. הוא כתב להם מכתב. אל תעשו, מה אתם עשיתם? עשיתם אסון. וכולי. תגיד לי, אתה הכרת בזמן הזה את שלמה לוי? שלמה לוי? לא, אינני יודע מזה. הוא היה בפתח תקווה גם כן, באצל. לא, אבל אם בפתח תקווה לא הייתי, הייתי בפתח תקווה צהר, הכל 3-4 חודשים. שלושה ארבע חודשים. איפה התגוררת בזמן הזה? ואחר כך, היו לי קרובים שבאו אלינו אפילו בבורצואבק, ואנחנו טיפלנו בהם, והם היו בדרך לארץ, והם הגיעו לארץ, אני מצאתי אותם, והם... ואמר לי הבעל הזה, אתה יודע צרפתית, אני צריך לעסק שלי, אדם שיודע צרפתית, כי הפירמה הצרפתית היא שזה, תישאר אצלי ותעבוד אצלי. עבדתי אצלו 2.5 בערך, עד שהיה קורס שאני נעזרתי בו, ומשם והלאה כבר כתוב בספר. לא משנה, מה שכתוב בספר כתוב. אבל אז אתה עבדת, עסקת בקורספונדנציה, בהתכתבות? זה לא קורספונדנציה, זה מנהל את העסק. לנהל את העסק ממש. אבל מה? איזה עסק? למה היה העסק? זה היה לניקוי מים, כל מיני, בקיבוץ אשדוד יעקב, היו בונים לו את האפרטים האלה לניקוי מים, לפילטרים, מסננים ומרקחים. שיהיו מים מרוקחים וכולי. לתעשייה, לכל מיני צרכים תעשייתי. עבדתי אצלו עד שנסעתי, עד שבאתי לקורס. אז אתה עבדת ככה, 3-4 חודשים היית בפתח תקווה. כן. עבדת בטוריה. כן. גרת, איפה גרת בפתח תקווה? היה לי חצי חדר עם עוד אדם. גרנו בעוני. איפה גרת בפתח תקווה? היה לי חצי חדר עם עוד אדם שהכרתי שם, אומנם איש מפתח תקווה, גרתי איתו חצי חדר, היינו חדר אחד ביחד. חיי עוני. לא הייתי רעב אפילו יום אחד, אבל מלבד זה לא היה שום דבר. ואתה החלטת מסיבות של להרגיש עצמאי, שהדוד שלך יפסיק לבחור בך. כן, הוא הפסיק, כתבת לו... והוא הפסיק. והוא הפסיק. הוא הפסיק לזה. אז בטח היית מהיד אל הפה, היית כבר חבר אצל. לא, עוד לא הייתי חבר אצל, בפתח תקווה. רק כשהייתי, באתי, אחרי 3 חודשים, כשבאתי לתל אביב, החברים שלי, בני עיר... לאן עברת בתל אביב? לאן גברת? אז גברתי, גרתי אצל הדודה הזאת, את הדודה הזה שיש לי את העסק. כן. והיה לי נוח. זה דוד מצד אמא או אבא? לא היה לי חדר אפילו, היה לי מיטה, זאת מיטה של בנימין. זה הדוד הוא מצד אמא או מצד אבא? אשתו מצד אמא. מצד אמא שלך. כן. הבנתי. אז התגוררת אצלם. כן. היית כאילו בן, כן, בדיוק. וניהלת את העסק של... כן, עד שיצאתי לקורס ועד שנסעתי לבית. רגע, תכף נגיע לקורס. ואתה בשלב מסוים כשאתה בתל אביב, אתה מתקבל לאצל, כן. אתה עושה את כל הדברים הפשוטים כן. האלו, ואתה הוחלט שאתה יוצא לקורס.
אז זה כעבור שנתיים שהייתי כבר באצל. באצל. במשך השנתיים האלו, הדברים היחידים שעשית זה היה רק קצת שיחות כאלו, וזה, לא השתתפת בשום פעולה. לא, לא יכולתי לי שום פעולה, ככל שזכור לי. ככל שזכור. כן. ובמשך השנתיים הללו, מה עם הצד הרומנטי? הייתי יוצא הרבה עם בחורות. זה לא היה אינטימי, זה לא היה כל כך... מאוד, היו גם מעניינות מאוד, בחלק, בחלק היו לא שוות שום דבר. אבל אתה כבר בחור בגיל... אני עוד אהבתי את הבחורה מבוצלבק, שנודע לי שהיא גמרה את האוניברסיטה בפוזנן, העיר האנטיסמית הזאת, הגדולה ביותר בפולין. היא גמרה אוניברסיטה בהצטיינות, ומנהלת את בית החולים היהודי בעירי, בבוצלבק. הבנתי. אבל לא יודע, אני לא הייתי מפותח מספיק לומר לה, תבואי הן, אני רוצה לא תעשה. אתה התכתבת איתה? מה? התכתבת איתה? קצת, לא הרבה. התכתבתי וקיבלתי את התמונה שיש לי, ועשיתי שגיאות גדולות מאוד. אבל תראה, אין מה לעשות, אין מה לעשות. אז אתה לא כתבת לה בצורה... אני לא הבנתי דברים, אני לא דאגתי לעצמי. ואתה לא כתבת לה אף פעם בצורה מפורשת, תבואי לארץ? לא, אף פעם לא כתבתי. אני לא כתבתי, אני מאוהב לך. לא כתבת לה. לא כתבתי. זהו, עולם אחר קצת, עולם אחר. כי ידעה את זה, כשאני בכיתה אחת. אז היית מאוהב בה מרחוק, למרות שאתה כבר היית בן 20 פלוס. בדיוק. אתה כבר היית בן 20 פלוס. זה בא לי מאוד מאוד מוכר, הייתי מאוד מאוד... ביישן. ברור, בסדר. אוקיי, אתה אחרי כשנתיים שאתה בתל אביב ומנהל את העסק ככה, עושה את כל ההתכתבות וכו', זה היה לך מעניין? הרגשת שהחיים שלך מעניינים? לא. לא, לא הרגשת. הרגשת ש... הרגשתי ש... החיים חולפים על פניך. אני הולך משגיאה לשגיאה. שגיאה ראשונה שלא התחתנתי איתה, עם האמא הבחורה בפולניה, של... אחרי זה שבשך כמה שנים כשהיא לא הייתה בחיים, אני דמיינתי שהנה אני אומר לה לבוא והיא באה וכו'. אתה מנסה להחזיר את הגלגל לאחור. כן. נוסף על זה, החומר האנושי, הבחורות וכו', אולי גם אני לא הייתי מספיק. מפותח במובן זה. באיזה שנה, באיזה תקופה, באיזה שנה אתה מתחיל, שולחים אותך לקורס? 39, בסוף 39. סוף 39. אחרי פרוץ מלחמת העולמית. אחרי פרוץ המלחמה, כאשר אצ"ל, עדיין לא היה הפילוג, כאשר אצ"ל מכריז על הפסקה, שביתת נשק עם הבריטים בעצם. כן. ואז אתה יוצא לקורס, איפה היה הקורס? הקורס היה במשמר הירדן, שאיננה קיימת היום, ומיהל את זה שלמה פוזנר, גם כן בן עירי, הוא ביתר של עירי, הכרתי אותו היטב, אחר כך הוא הכניס אותי ללח"י, ואני הכרתי כמה בחורות וכו', אבל כנראה שאיזושהי איזושהי, זה לא היה כמו היום. היום נער בן 16, בן 17, לאין ארוך יותר נועז ולתאי מאשר אנחנו המבוגרים. נכון. זה היה עולם אחר. עולם אחר. זה היה עולם אחר. אז אתה יוצא... אני לא שולח לעצמי עד היום על זה. הקורס התחיל ב-39. כן. וערך שישה שבועות. שישה שבועות. אתם מתגוררים שם בתנאי קומונה, בתנאי קומונה. כן. ומי טיפל בכם, מי טיפל בכם? היו שם אנשי ביתר מהמקום, ממשמר הירדן, שהם עבדו שם, בראש פינה ובמשמר הירדן הסמוכה, והם סידרו לנו את זה, אנחנו היינו המארחים שלהם. אתם המארחים שלהם? כן. איפה התגוררתם? איפה... בדירות שהם סידרו לנו את זה, אני לא יודע מה הדירות היו קודם.
מה אתה מסביר לדוד שלך, שאתה עובד אצלו, שאתה עוזב לשישה שבועות? מה... אני אמרתי שאני יוצא לי חופשה, לא הספחתי לו שזה, שזה חופשה צבאית או משהו כזה, שאני רוצה חופשה ואני יוצא לי חופשה, והם נודע לו עליו אחר כך בעיתון, ששם שלי הופיע, כי יעשו. יעזור של משמר הירדן. שהוא מחזיק אצלו טרוריסט, עוד לא היה טרור, אבל לא חשוב. פורש. טוב, הוא חשד, כמובן. הוא חשד. אז הקורס הזה, מה עשיתם בקורס? מה היה מהלך הקורס? שמאל, ימין, שמאל, זה החבר הקדוש. אחר כך היה, אני כתבתי על זה שנתנו לנו, הראו לנו את הרובים הפולנים הגבוהים האלה, שהצרפתים כבר לא רצו אותנו ונתנו לנו, והפולנים נתנו לנו את זה. אבל זה, לא ירינו בהם, לא ירינו אף כדור אחד, אלא פשוט באחצה פול עשינו פיל, ואם הרופא הזה יוכל להרים את עצמנו, כאילו שאנחנו, יש לנו רובה. חוץ מזה, זה הכל היה צורות החוצה, הכל היה חיצוני. שמאל ימין לעבור, ואיך זה, ואיך לפתח... אני פחדתי לגשת למפקד ואצל ולדבר איתו. מפני ש... מפירה אני, מי אני שאני... פה! אם היה לו מצב רוח טוב, אז הוא ענה לי. ואם היה לו מצב רוח לא... מי אני? איזה זבל על ידו. זה אחת המהפכות של לחי. שהמפקד הכי גבוה, איך אני ניגשתי ליאיר במזרה לדבר איתו? זה חוצפה כזאת, זה כאילו שאמרתי היום בבית הכנסת שאין אלוהים. לאיזה יאיר? מה? לאיזה יאיר? ליאיר שטרן. אנחנו תכף, יאיר שטרן מאותה עיירה שלך. לא, לא, הוא מגמי, לגמרי ממקום אחד. הלו, זה כאילו שאני אמרתי לה, שאלתי את משהו את אלוהים. האלוהים היה אומר לי, מי אתה? דבר עם הרבנים שלי. היו לכם במהלך הקורס בטח גם הרבה שיחות עם דוקטרינציה? לא, היה לנו ליל שבת, שהיה מאוד יותר רבד, אוכל יותר טוב קצת. וקראו שיר, גם אני קראתי איזה שיר מהמודפס, ושוחחתו קצת, והייתה אווירה נינוחה. בכל זאת היו גם ארבע בנות. זה... אז איך אתם בסוף נתפסים? איך מה? נתפסים, הקורס שלכם. כן, ובכן, אמרו לנו שהיום האחרון של הקורס יהיה יום של פצצת. אנחנו נבנה פצצה, ואנחנו נזרוק אותה, ואנחנו נזרוק ירמונים, כל אחד, וזה יהיה. יצאנו בבוקר מוקדם, כ-3 קילומטר, על הגבעות שלה ליד הירדן, והתחלנו, וזה... עשיתי... הייתה איזו בדיחה ביני ובין איזה חבר. אני כבר לא זוכר את הבדיחה, אבל צעקנו כולנו, אז המפקד פוסנר שלח אותו, לך אתה. לך אתה, הוציא אותו מהזה. אני הצטערתי מאוד שהוא הצטער מאוד, אבל הוא היחיד שנצטער מזה, ואני נורא הצטערתי, אחר כך למה הוא לא שלח להם גם אותי. אז מה היה, ואז פתאום אחרי ששומעים כמה... וכל אחד זרק רימון. טוב, גם אני זרקתי את הרימון, התרגשות גדולה מאוד, אני כבר בשנתיים וחצי בעצם, אני עוד לא ראיתי נשק חי בחיים שלי. ופתאום אני זורק רימון, זה היה דבר גדול מאוד בשבילי. ואז, כמו שאני כותב, שבאו האנגלים וסחרו אותם. האנגלים. מי סיפר לאנגלים על הקורס הזה? הם שמעו את הפיצוצים. את ההתפוצצות, אז באיזה אנגלי בראש פינה, שזה מאוד יותר כבר רציתי את זה לצפת, לצבא, האם יש לכם, האם הצבא עושה פיצוצים? לא, אז יש, אני שומע פיצוצים. אז שני אנגלים יצאו, והם עצרו את 40 שלו, את כל ה-40. את כל ה-40, כל ה-40. חוץ מאת החבר שלך שקראו לו? שכחתי את השם. בכל אופן עוצרים אתכם. מה? ומה היה סיפור הכיסוי שלכם? מה אתם עושים שמה? בדיוק מה שכתבתי, לא היה סיפור. אל תזכיר כל הזמן את הספר, כן. תצא מתוך הנחה שלא, כן. לא, מי שרואה לא. הכיסוי היה שאין כיסוי. פוסנר, הוא במקרה נקרא של פוסנר,
במשפט שהוא לא הכיר אותו, שאומר לו להצביע על מי, הוא כבר לא זכר אותו. הוא אמר, מי אתם? אנחנו קצת מתאמנים וזה, הוא אמר, אז טוב, תבואו אליי אחריי. אז באנו אחריו. וכך הגענו עד לבית הסוהר הקטן שכזה, מין צריפון כזה שהיה מעל הירדן, מצד השני. זאת אומרת, חצינו את זה, ישר. ואז חיכינו שם איזה שעתיים וחצי אולי, ישבנו וחיכינו, ואחר כך באו האנגלים ולקחו את השם של כל אחד וכו', ואחר יצאו לצפת, העבירו אותנו לצפת, ובצפת כבר ישבנו שלושה ארבע ימים, ולעכו. עכו זה היה, אני כבר כתבתי... איפה ישבתם בצפת? במשטרה בצפת ישבתם? איפה ישבתם בצפת? יש לוקאפ, זה נקרא, לוקאפ באנגלית, זה מין... זה מין... זה לא בית סוהר, אלא זה מכלל... חדרי מעצר. חדרי מעצר בתוך המשטרה? זה, כן, לא בתוך, על יד המשטרה כנראה בראש. אוקיי. אני רק רוצה להגיד, מר גפנר, אם אתה יכול לחשוב שבעצם מי שיראה את הסרט הזה, את הרעיון איתך, בעוד שנים קדימה ולא קורא את הספר, הוא מתחבר לתוך הסיפור. אז אני שדעתי לא לומר מה שכבר אמרתי. לא, אתה צריך. טוב שאתה אומר. זהו, אני אמרתי, תצא מתוך הנחה שלא קראו את הספר. כן, אני לא הבנתי. אתה מדבר על העתיד. כן, בסדר. אז בכל אופן, עוצרים אתכם בחדר מעצר בצפת. כמה זמן הייתם בצפת? בצפת היינו יומיים, שלושה. ומעבירים אתכם לעכו. הם כבר ידעו שאתם אנשי עצל. הם מבינים כנראה. הם הבינו את זה. כן, הם לא אומרים לנו את זה. ואתם נעצרים, אתם נמצאים במעצר בעצם מנהלי. כן, במעצר. במעצר. כמה זמן הייתם בעכו? בעכו במעצר היינו עד המשפט שלנו, שהיה כעבור חודש ימים הרבה מאחרי זה. ואנחנו שם הכרנו כבר 43 מפקדי ההגנה. בן ג' אסירי ההגנה. כן, הם היום מחזיקים את עצמנו, יותר גבוהים מאיתנו, יותר טובים ויותר כשרים בוודאי. היו מדברים איתנו קצת, אבל לא יותר מדי, והראו לנו את הריחות, שמרו על הריחות. הם היו יותר טובים, הם היו מקבלים אוכל מבחוץ, אנחנו לא. אנחנו לא מקבלים אפילו יום אחד, לא קיבלנו אוכל מהחוץ, והם היו מקבלים שלוש פעמים ביום, פעמיים ביום אולי, והם היו לפנינו במשפט וקיבלו פסקי דין קשים מאוד, אז אנחנו הבנו שאם הם, החסידים של האנגלים, קיבלו, זה יהיה רק יותר גרוע, יותר טוב זה ודאי לא יהיה. ובאמת כמה קיבלתם? קיבלנו 10 שנות מאסר, הבנות 4 נדמה לי, 10 שנות מאסר, והיו שם 6 שקיבלו רק 6 שנים, כי הם היו צעירים מאוד. אני לא הייתי חסק, לא היה חסק, לומר לי גיל קטן, הם שאלו, ואמרתי את הגיל הנכון. ואז היה חיכינו חודש ומשפט, וזהו. וקיבלתם את העונש. כמה ימים אתם עברתם לצורך זה, המשפט נערך בירושלים? לא, המשפט היה במחנה צבאי צפונית לעכו. בסנג'ין. כן, יש מחנה צבאי, היה שם מחנה צבאי, וגם הממג' וגם אני, אנחנו שם המשפטנו. למשפט הזה. אז אתם נשפטים, הבחורים ל10 שנים והבחורות ל4 שנים. ולאן לקחו את הבחורות? למעצר? אתה יודע, לבית לחם. לבית לחם. ואילו הבחורים היו 6 נערים שלא קיבלו, אלה קיבלו פחות, קיבלו 6 שנים, בגלל זה שהם צעירים מאוד. ולאן העבירו את כולכם כמקשה אחת למעזרה? לא, לעכו. כמה זמן הייתם בעכו? 3 חודשים. 3 חודשים. אתה יצרת שם קשר עם משה דיין. כן. היה לך שם איזה קשר איתו? לא שם, רק במזרה. רק במזרה. אחרי ש... כמה חודשים הייתם בעכו, אמרת? בעכו היינו, בעכו היינו שנתיים. שנתיים בעכו. לא, במזרה. כמה לא, בעכו? בעכו היינו בערך 3 חודשים. 3 חודשים.
ושם גם היו אסירי ההגנה במקביל אליכם? כן, אבל זמן? אני לא הייתי אותם, אלא רק, הם לא היו באותה תא איתי, אלא רק בתפילה שלי שבת. בו בזמן שבמזרה כבר היו שלושה צריפים באותה חצר, אז יכולנו לטייל בצריפים האלה, וחוץ מזה, היות והיו לנו, אנחנו היינו רבים, אנשי אצל, אז חלק מאיתנו גר עם אנשי ההגנה. הגנה. ולך, אתה היית עם אנשי אצל. עם אנשי אצל, אבל ככה גם הייתי כמה חודשים עם אנשי ההגנה. לא עם דיין, כי דיין היה שף בצריף שכולו. תכף נגיע למזרה. אז אתם באקו, יש לך משהו יוצא דופן שאתה זוכר מתקופת השהייה באקו? באקו משהו שאתה רוצה לספר עליו, איזה אירוע, איזשהו משהו מיוחד? ביקורים, היו לך ביקורים שם באקו? אני פעם קיבלתי בן הדודה שלי בא עם הילדה שלה, עם הבת שלה. הביאה לי משהו לאכול, משהו קל לאכול. זה היה עצוב מאוד. זה היה עצוב לה, זה היה עצוב לי. זה היה תפוסה. זאת הייתה תפוסה. ובתפוסה זה לא שמחה להיפגש. אתה בדיעבד חושב שזה היה קצת קלות דעת להתחיל לזרוק רימונים במשמר הירדן במקום שלא אין רעשים אחרים שזה יכול להזמין את הדבר? זה לא הייתה קלות דעת, זה היה אידיוטיזם. אוקיי, אני ניסיתי להשתמש. כן, זה היה אידיוטיזם, מפני שזה היה ברור. אפילו לא אמרו לנו קודם מה יהיה אם יבואו האנגלים. אנחנו צריכים להתנגד, אנחנו צריכים לברוח, איש לא אמר. האמת שאם הייתם מתנגדים, הייתם מתגברים עליהם. בדיוק, חוץ מזה, שני האנגלים ו-40 אנשים שלנו, אנחנו לא יכולים להתגבר עליהם. אבל המחשבה לא הייתה מהפכנית, היא לא הייתה התנגדותית. זה היה מין נאיביות, זה היה נאיביות. כי ז'בוטינסקי, גדלנו כולנו על ברכי ז'בוטינסקי. ז'בוטינסקי היה פרו אנגלי בכל ליבו. באיזה חודש אתם נאסרתם? מתי נאסרנו? בנובמבר. נובמבר 39. נכון. 39. אז אתה יושב באקו, ואחרי כחודשיים אתם מועברים ל... כן, בפברואר בערך. פברואר 40 אתה עובר למזרה. אתה פוגש שם את יאיר? לא. עוד לא פגשת את יאיר? עוד לא פגשתי את יאיר, יאיר לא היה שם. לא היה שם? הוא היה עם העצורים, והעצורים היו במזרה במחנה אחר שבמזרה. אוקיי. אז אתם מתארגנים במזרה, התנאים במזרה, חיים בצריפים? חיים בצריפים, המצב יותר טוב בכל זאת, ואנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים בתוך החצר שלנו, האוכל אנחנו בישלנו לעצמנו, היה נסבל, היה אולי אפילו יותר טוב מנסבל, והיינו כאילו יותר חופשיים, רק בשש בערב צריך היה להיכנס לפטריסים ולסגור את הדלת. וגם שם באו לבקר אותך? הדודה באה לבקר אותך? היא באה פעם אחת לבקר עם הילדה שלה, ו... אנחנו יצאנו, התראינו, והאנגלים לא כל כך היו יותר נוחים מאיתנו, וגם הערבים. אז הרשו לנו לצאת מהגדר ולנגוע בהם, להתחבק בהם, להתנשק איתם, אבל זהו, איך היו חיי היום-יום, שגרת היום-יום, איך הייתה שגרת היום-יום? שגרת היום הייתה שהדבר הטוב ביותר שיכולנו לקרוא, במידה שהיה... הייתה קריאה שהיה זה. גם לא ניצלנו את זה, משהיו הרבה מאוד אנשים שלא כמונו, שלא גברו גימנסיה, שלא גברו... אנחנו, היו לנו כמה אנשים שגברו אוניברסיטאות, יכולנו במקום לעשות... לימדתם אותם? לא, לא, לא. זה היום אני... היום אחרי שישבתי, הבנתי כמה שהיו דנים ולא חכמים. אנחנו ידענו כל מה שצריך לדעת, במשרד ספר לימוד, ובוודאי שיכולנו לדעת. אבל לא הייתה המחשבה. כי בקניה, אלו שהלכו לגלות בקניה... זה היה יותר מאוחר, אני הייתי בקניה, כן? אני הייתי באריתריה ובסודן. כן. אני יודע את זה. זהו, שם עשו קורסים ושם... התפתחנו, כולנו התפתחנו. וזה גם אחת... זאת גם גדולה של יאיר, שהוא, כשאנחנו עוד לא היינו בקניה, הוא התפתח.
אז יאיר היה בנפרד מכם? לא ראיתי אותו אז. לא ראית אותו אז. כן. אוקיי. אמרת שבישלתם לעצמכם, הייתם מקבלים את הפרודוקטים מה... כן, מהקונטרקטור. אתם גם גידלתם, מהקונטרקטור, עשיתם ארוגות? מה? עשיתם ארוגות? ארוגות לירקות? לא, אנשים ישבו על יד השולחן והיו טבחים שלנו ושל ה-43 ואנחנו היינו מקבלים, אנשי ה-43 שלהם הצטרפו עוד כמה חברי קיבוצים שנצטרפו, נעשו מיד שהיינו זרים, התרחקו מאיתנו. הם היו מקובלים, הם היו האריסטוקרטים, אנחנו היינו הפלבס. הפלבאים. הם היו הצודקים ואנחנו היו הטועים. והם התייחסו אלינו בקרופם קורקטי. כולנו היו מתנהגים בעשירים, אבל מלמעלה למטה. כולם. אבל בכל זאת... היו לך שיחות עם משה דיין? לא רק עם משה דיין, גם עם אחרים. גם עם אחרים. תספר קודם על משה דיין, מה היו השיחות, על מה היו השיחות? השיחות היו כמו בארץ ישראל העובדת והרוויזיוניסטים. לא הייתה הבנה אצלי או אצלנו לדעי של הדרמה שאחר כך בלכי הובן, שאנחנו כולנו, כל אחד בדרך שלו, במרי נגד השלטון הזר. לא הבנו את זה בעצם. הבנו שאנחנו אנשי אצל הרוויזיוניסטים ואלה הסוציאליסטים. והעתקנו את המריבות ואת הארגומנטים שהיו בחוץ, העתקנו אותם פנימה לתוך בית הסוהר. אז זאת אומרת, הוויכוח היה יותר על בסיס מעמדי, נקרא לזה, מעמדי יותר, או תפיסת עולם כן, סוציאליסטית כן, או כן. לא? הם, אנחנו כעסנו עליהם שהם מלשינים עלינו. הם כבר הלשינו אז? או לא הלשינו אז? הם היו... אני מוכרח להיזהר, אני תגיד לך למה אני מתכוון. בעוד כמה רגעים אני אגיד לך, שהם היו נוחים עם האנגלים, שהם משרתים את האנגלים, ואנחנו לא יודעים בפה, ואנחנו זה היה העתקה של כל הוויכוחים שהיו בחוץ. אבל אתה מבין שה... אבל היינו יחד בצרות משותפות. בצרות משותפות. אבל אתה מבין, אולי בדיעבד, אני לא יודע אם אז הבנת, שהיחסים הטובים שהיו עם האנגלים היו גם לתועלתנו, כי אנחנו הצלחנו לעלות את חומה ומגדל אז, עם עזרה של האנגלים אפילו. הם לא הפריעו לנו פה, הם עזרו לנו לארגן את פלוגות הלילה ועזרו לארגן פה. זה הבנתי רק בלחי. רק בלחי הבנת. מפני שהלחי היה החשבון של הרוויזיוניסטי נגד הרצל העובדת נעלם לחלוטין. התחיל החשבון של אנחנו נגד האנגלים. זהו. אבל באותה תקופה... לא הבנת. לא הבנת. בסדר גמור. אבל אז... אתם נמצאים פה, ומה, וזה היה עיקר השיחות עם משה דיין. עם מי עוד אתה שוחחת שם? יצא לך לפגוש? את השמות אני לא זוכר. לא זוכר. אבל אני, בדרך כלל, הם לא עודדו ידידות איתנו. אנחנו היינו יותר מעוניינים להיות איתם מאשר הם איתנו. את משה כרמל. אולי מפני שהם היו כבר מפקדים גדולים, מפקדים מחלקות, ואנחנו היינו מתחילונים. את משה זליצקי, כרמל, אתה כן, הכרת? כן, בטח. גם איתו היו לך שיחות? הוא בחור אינטליגנטי וחכם ויודע הרבה וזה. אבל שיש מהר בשיחה, זה נכנס לפסים של הרוויזיוניסטים כן, נגדם, מה שבחוץ. מה שבחוץ. לא דיברנו, כזכור, לא תהיה לי אף פעם על זה שבואו נעשה משהו ביחד. נגד האנגלים, לפי צורה שלכם, לא לפי צורה שלכם. כי הם
כי גם הם שבו, אולי הם היו בבית סוהר, הם לא היו בגן עדן, הם היו בבית סוהר. אז למעשה היו התנאים להיות קצת ביחד נגד האנגלים. זה לא הבנו, אולי עשינו את זה באופן מעשי, שאוכל מסוים, אני לא יודע, עובדה ש... כמו שבאו כל גדולי היישוב, באו אליהם לדבר איתם, לעודד אותם וכו'. כל הפלנגה של 12 איש, אולי יותר, אולי שניים, אולי שלושה, נכנסו להגיד לנו שלום. אנחנו, היה חרם נגדנו. האם בין אלו שבאו אליכם היה גם דוב הוז? לא, לא היה, לא היה. אתה יודע שדוב הוז... בא אלינו הק, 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 באופן לבבי, בא אלינו סשקי. באופן לבבי מאוד, ולרגע בא בן צבי... בן צבי. בן צבי, שכחתי את השם שלו. יצחק בן צבי. יצחק בן צבי. הוא בא עם אשתו והסתכלו, ברוך השם והלכו. אבל מלבד זה אני לא זוכר את אף אחד. שבא לומר לנו שלום. ואנחנו היינו צריף, על יד צריף. אתה יודע דרך אגב. סוף סוף, הם סובלים, ואנחנו סובלים. תגידי לנו שלום, תגידו, תהיו חזקים. אתה יודע שדוב הוז, כשהוא חזר מהביקור במחנה, הוא נהרג בתאונת דרכים. אתה ידעת? אני יודע, היה בעיתונות. היה בעיתונות, ידענו. אבל אני לא הייתי אותו, כי הוא נכנס ישר לתוך הצריף שלהם. ישר לצריף של אסירי ההגנה. בשלב מסוים אתם יושבים ביושבים ובשלב מסוים אצל הבריטים מתחילים לשחרר את המתחילים לשחרר נתנו חנינות כבר קיצרו את משך המאסר גם של אנשי הגנה וגם של אנשי אצל מאנשי הסקוס במזרה מהקוס שלנו יצאו מוקדם יותר, רק שישה צעירים, מהם מיד קיבלו פסקי דין קלים יותר. כן. אני שואל, כן, אבל אני שואל, אתה הרי לא ישבת את כל העשר שנים שאתה קיבלת. לא, לא. וגם אנשי ההגנה לא קיבלו את נכון, הפסק דין שקיבלו. נכון. בשלב מסוים, כשהמלחמה מתקדמת, וכבר מתחילים להתגייס ביישוב בארץ לצבא הבריטי, וכבר מתחיל מתהדק שיתוף הפעולה, עם הבריטים, גם מצד המוסדות הרשמיים וגם מצד דוד רזיאל, זה, אז מתחילים לשחרר. איך אתם רואים? הם ישבו שנה וחצי. הם, הסדרי הגנה. אנחנו יצאנו קצת פחות משלוש שנים. שלוש שנים. איך אתם רואים, מה הייתה התחושה שלך כשאתם רואים שהממגים אל הסירי ההגנה משתחררים? מה הסתובב אצלכם? אנחנו הבנו. שהם יותר קרובים למלכות, גם בחוץ וגם בפנים. והבנו, וקיווינו שזה גם ישפיע עלינו, מה גם שדוקטור אלטמן היה בא אלינו והיה מלחם אותנו, והיה אומר, הנה, שוחחנו זה, יש סיכוי טוב וזה, תשבו בשקט. תשבו בשקט. אז הם עוזבים, אתם נשארים פחות מתעלם. חוץ משישה צעירים וצעירים עוד שהלכו. שהלכו. אז מתי בכל זאת התבשל העניין ומשחררים אתכם? מתי בשל העניין? מאוחר מאוד. אנחנו נעצרנו בנובמבר 39 ויצאנו ב-42. שבועיים, שלושה שבועות לפני רצח יאיר. אני בעניין הזה רוצה... זה. אתם, במהלך שהייתכם במחנה מעצר, במזרה, התבצע הפילוג. נכון. הפילוג, גם אתם, גם אצלכם בתוך המעצר, גם. גם. איך אתה מצאת את עצמך הולך אחרי... אני הייתי מיעוט גדול מאוד, מיעוט. בכל הקבוצה הזאת, יש כאלה שאמרו, מיעוט, אני בלחי, בין החברים, ויש כאלה ששמרו בסוד, אבל יצאו אחרי השחרור היום. שלמה פוזר ואני היינו היחידים שאמרו אני בלחי. הייתם היחידים שאמרתם? הם די הסתייגו מאיתנו נגד ז'בוטינסקי. אמנם ז'בוטינסקי כבר לא היה בחיים, אבל נגד הדעה של ז'בוטינסקי. אפילו אגיד לכם, אני לא כתבתי את זה,
בחור אחד שם קרושייבסקי, מהאלה, מהארבעת הגפירים, נתן לי מכה, נתן לי בוקס בפנים, נתן לי בוקס חזק. תוך כדי ויכוח ביניכם? תוך נסיכה, ואני, תכף נדבר לי עליו, אבל הפרידו בינינו, והוא ניגש וביקש סליחה. אבל אתה לא הרגשת שזו מין טעות אולי, להצהיר בצורה פומבית, ככה, בפני החברים, שאתה הולך עם יאיר שמראש היה נגד הבריטים, לא שם, איזה החליטים רב. זה נכון שזה התקבל, שהתברר, אבל מצד שני, אני רציתי גם שעוד חברים, מה-34, אז אני צריכתי לשכנע אותם, ואני לא אדבר איתם כאילו בסוד. אני אמרתי, אני רואה את זה. הבנתי. אתה הבנת, לא היה לך שום פיקפוק ושום סיסוס, ידעת שדרכו של יאיר היא הדרך שאתה דוגל בה? אני ידעתי מוקדם יותר שיש הסדרים באצ"ל. איך ידעתי מוקדם יותר? שלמה פוזנר, שהיה מפקד הקורס, שהוא היה איתו, כן דברו, הפקדה דיברה דרך הגדר, בפגישות, והוא היה מספר לי, כי אנחנו בני עיר, ואנחנו חברים מילדות, אז הוא סיפר לי, אז אני הייתי בתמונה, שהעניינים בסדר, לא בסדר, לא בעצם, לא אמרתי את זה לחברים שלי. אבל אני ידעתי יותר, הרבה יותר, מאשר יודעים החברים שלי. אבל כשאתה אומר אי סדרים באצ"ל, הכוונה היא הרצון להיכנס למצב של שביתת נשק או עם הבריטים, או שהיה דברים מעבר לדבר הזה? גם וגם. גם וגם. זה היה ראשית כל המצב שאנחנו שירתנו את הבריטים במקום להילחם בהם. ודבר שני, מפני שמוכרחים להתחיל לכוון את החוד נגד הערבים, נגד הערבים לנגד הבריטים. אתה במהלך השהותך במחנה המעצר, אתם המשכתם לקבל מכתבים מיאיר, או היה לכם קשר עם החוץ? רק בסוף היה מכתב של יאיר, שאני שם קראתי אותו, כי הוא נתן לי. שציווה לכם אותו. לברוח, להימלט מהכלא? מה הוא ציווה לא, לכם? לא, הוא פשוט הסביר לנו את, את הפילוג. את הפילוג, כן. אני לא זוכר, אני לא רוצה לבנות סתם מדמיון שלי, אני לא זוכר מה הוא כתב, אבל הוא אישר, זה אישר לי את הדעות שלי. זה חיזק אותך, זאת אומרת, היית... זה חיזק אותי בזה שככה באמת... את עיקרי התחייה אתה ידעת עוד במחנה? את החיילים וקריאה למדתי, נודע לי, מאוד מאוד מאוחר, אולי אחרי המחנה, אחרי שהשתחררתי. אחרי שהשתחררת, מה? זה, מפני ש... זה היה, זה תיאוריה הייתה, זאת הייתה תיאוריה, יפה או לא יפה, לא משנה, כרגע זה לא היה מעשי. אתם ישבתם 3 שנים במחנה. כמעט, כן. כמעט. וב-42... ממש קרוב לרצח יאיר. נכון, חודש לפני רצח, פחות, שלושה שבועות. שלושה שבועות. זו תקופה מאוד, מאוד חמה מבחינת פעולות של לחי. זאת אומרת, זה היה אחרי שהם נכשלו פעם אחת בשוד ובמהלכו... ויהו המקם הוא חבר שלי מגבוסוואבק, מהעיר שלי. הוא בן עיר שלי. וזה דבר אחד. דבר שני, זה היה לפני האירוע ביעל 8, ברחוב יעל בתל אביב. זה היה לפני, אתה זוכר, את פרשת הקצינים שיף וגולדמן. כן. מתי זה היה? אתה היית עוד במעצר או כבר בחוץ? אני חושב... כי זה הכל היה באותו זמן. אני כבר לא זוכר. אני חושב שזה היה באותו זמן ממש. באותו זמן. וכשסבוראי נתפס יחד עם ישקה, אתה כבר היית בחוץ? שוב, אתה לא זוכר. אני לא זוכר. לא זוכר. כי הכל היה קרוב לרצח יאיר, הכל היה סמוך לרצח יאיר. אתה משתחרר מהמעצר, ומה אתה עושה אז? מה קורה איתך אז? אני יכול לעשות פיפי? כן, בטח. רגע, רגע. אנחנו בסוף קלטה. אנחנו נמצאים עדיין בסוף תקופת המעצר במזרה, ובאחת הפעמים אתה פגשת את יאיר.
ספר בבקשה על הפגישה ביניכם. אנחנו ידענו שמעבר לגדר יש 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 העצורים וביניהם המפקדה של האצ"ל. ופעם הם התחכמו, החבר'ה שלנו, בנו איזה, שמו שולחן על שולחן וכיסא וכולי, ועשו מין סולם כזה לעבור לצד השני. היינו בערך שם אולי מכל השלושים, אולי שישה, אולי שבעה צעירים היינו. אני עברתי, אני זוכר שקצת בקושי, כי אני לא כל כך זריז, ומישהו עזר לי, נתן לי יד ומשך אותי, והדבר הראשון ששאל, ביקשתי איפה יושב, איפה יאיר, כי אני לא ראיתי אותו אף פעם. ואמרו לי בחדר, והוא היה, הוא ישב על, על, על המיטה שלו. והורשת כל, אני נדהמתי על זה שאני באצל, אני, ש, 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 שאדם פשוט ש, שמתחילות באצל ייגש למפקד הגדול ודבר, זה, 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 השם, זה, זה ממש חילול השם. ואז היססתי קצת ושאלתי איפה הוא, ואמרו לי שהוא בחדר שם, ונכנסתי. והוא ישב, מסתכל עליי, ואני אמרתי, סלח לי אדוני, אפשר לשאול אותך משהו? וחשבתי שהוא יתפוצץ ויגיד לי ללכת לעזאזל, או הוא יצעק עליי, או מה, משהו, בוודאי, הוא אמר לי. אז שאלתי אותו על מה שכתבתי על זה, כן, ששבר ששאלתי אותו, כי היו ויכוחים באצל לפני זה, מה עם התפקידים של האיש אצל, ואמרו להיות נאמן, להיות כל מיני פרזות כאלה, והוא אמרתי, היו לנו ויכוחים, אני רציתי לדעת ממך. אז מה הוא אמר לי? הוא אמר לי, תגיד לי, תזכיר לי אתה. מה אמר לך יאיר? מה אמר לך יאיר? אז יאיר, ראי שכל הוא מתייחס אליי בסדר, אבל בצורה מאוד מובנת לי, והוא אמר לי... אני לא זוכר את ה... רגע, אני שואל, מה היה במהלך השיחה? אני יודע, אני שואל מה שכתבתי. כתבתי לפני שנתיים, זכרתי את זה. הבנתי. אז אתה לא זוכר את מה ש... בדיוק מה מהלך השיחה. אבל שאלתי אותו... והוא ענה לי בצורה כל כך אנושית, כאילו שאני הייתי חבר שלו. זה היה בשבילי שוק. זה כאילו שאמרתי... אתה את השם יאיר כבר הכרת קודם? בטח, בטח, ידענו. מהמפקדה ידענו, הוגשה. מפקדה נעשרה ידענו. ושישנה מפקדה שהלכי התחיל נגד הבריטים במקום נגד הערבים, ידענו. ידעתם כבר בזמן המעצר? בטח, ידענו. יש הביקורים, באו אנשים וסיפרו, וידענו. אז הבריטים לא ידעו ושחררו גם הבריטים, הבריטים ידעו, אבל הם לא תארו לעצמם את העומק של הדבר הזה. וברגע שהרוויזיוניסטים שיתפו פעולה עם שיתפו פעולה עם הבריטים בכל מיני דברים, וראו שהם כמעט היינו כמו השמאל, הציוני, הכל. אז כדי שלהמשיך, אז פשוט הם, ובאלטמן כנראה ועוד אחרים, לחצו עליהם, אז הם הסכימו את המפקדה. לא הם נעצרו קודם כי הם היו עצורים בעצם. להם עוד לא ידעו שזה אידיאולוגי. זה לא מושך להם, שזה שוני גורלי, היסטורי. איך הרשים אותך הבן אדם? תספר לי קצת על, הזה, על האישיות שלו. אני ראיתי אותו חמש דקות. חמש דקות. כן, חשבנו את זה, אנחנו לא חשבנו אפילו בעצם בכיוונים האלה. אז היה לנו ויכוח עם ללמוד נשק, להיות נאמן למולדת, כל מיני פרזות, זה התפקיד שלנו. ואני חשבתי שאם הם אמרו ככה, אז הוא הגדול ודאי יגיד עוד פי שניים ככה. כן. ש,
שצריך למות ולשמוח שמתים באדם עולה. לא יודע מה חשבתי. והנה הוא אומר לי, מה? תחשוב ותבין. חייל זה צריך לחשוב ולהבין. ברגע הראשון התאכזבתי. מפני שגם אני הייתי חייל קטן שלי, שגדל על הפרזות האלה. אבל בכל זאת הייתי יותר מלומד מהחברים שלי, האוניברסיטה בצרפת וכו', הייתי יותר אינטליגנטי גם קצת מרובם או מכולם. אז פה אמרתי, זה לא רק פשוט, זה גם גדול, אמרתי לעצמי. אדם צריך בפול ללכת, אדם צריך להיות דיוויזיה של עצמו. אתם גם דיברתם על היחס לבריטים, על איך לראות, הספקת בחמש דקות פגישה הזו, גם לדבר על לראות את הבריטים ככובש זר, זה מונחים שאצל לא דיבר עליהם באותה תקופה. ידענו את זה, אבל לא, בתל אביב, בצל תל אביב, אנחנו הערבים, זה המלחמה. ואנחנו בכעס על הבריטים שלא ממלאים את הזמן, את זה. בכעס גדול מאוד. בכעס, אבל לא רואים אותם כ... אבל לומר שהם צריכים, להיות, להבין שזה אינטרס שלהם להיות איתנו. והם האידיוטים האלה לא מבינים את זה. אנחנו מבינים יותר טוב מה שהם טוב בשבילם ומה שהם. מה שאמר לי יאיר, הרס את הדבר הזה. הוא אמר, אדם צריך לחשוב, ואני צריך לחלוף על הדרך ולפלוא על הדרך שלו בהבנה שזה צריך לעבור את השכל שלו, זה צריך את ההיגיון שלו. וזה אף פעם לא עלה דעתי. למה מבין אנשי מפקדת אצ"ל שהיו שם, אתה בחרת דווקא ביאיר? יאיר היה הראש, זה דבר ראשון. הוא היה ראש? הוא היה ראש של הפלוחה, של הזה. שנית, אני ידעתי עליו יותר מאשר על האחרים. פוזנר היה מספר לי כל מיני דברים, והוא היה כבר מפקד קורס, הוא כבר היה מפקד. הוא סקרן אותך. כן, אז הוא, אז ידעתי עליו. שלישית, הוא היה היחיד שגדל בפולניה, רק כמוני, ואני חשבתי שאנחנו יכולים לחשוב מתוך דברים מסוימים, אמיתות מסוימות שהן משותפות לנו. ובזמן שבחור שגדל בארץ, מאז הילדות, לא יבין את זה ככה. את הנושא של האנטישמיות, את הנושא של הגולה. הוא רצה להפוך אותנו לאנשים חושבים. זה נשמע להם, לאנשי אצל, אולי שטותי, מה, לחיילים צריך לספר על אידיאולוגיה, צריך לספר על איך מחזיקים רובה. אבל במחתרת זה משהו אחר, במחתרת כל אחד צריך להיות אידיאולוג של עצמו. וכשהוא אמר, אני הייתי קצת מאוכזב ממה שהוא אמר לי. אני כתבתי את זה, אולי ככה זה, אבל פתאום אני באתי, חשבתי על זה. שזה עמוק, שיש בזה עומק. הפשטות, האנושיות של הדבר הזה, שלא צריך לשמוע משהו מהמפקד ואפילו לפחד לא לומר לו משהו. אתה ידעת על הקורס שהיה של מפקדים באצ"ל? כן, ידעתי. בפולין? שחברים שלי נסעו לזה. גם שלמה פוסנר, היה חבר טוב שלי. גם יעקב מרידור. והיה שם עוד מישהו, כן, ואני ידעתי על זה. את הקורס הזה ארגן יאיר. וידעתי על החתונה עם פולניה, ומאוד מאוד שמחתי. לא סיפרתי לאף אחד, מפני שבאופן רשמי לא מסכימו לנו. כן, אבל אתה ידעת את זה. אבל ידעתי. ידעת את זה. ועובדה למשל, שלמה שהיה בקורס הזה, בא לקורס שלנו לתת הרצאה. אני בדיוק לא זוכר מה הוא אמר, אבל אני הייתי מוקסם מההרצאה, מפני שהוא כבר חטף. הוא היה איש לחי מאוד מזמן, גם אז כבר היה קצת עם שיחות עם יאיר וכו'. הוא סיפר על זה שצריך להיות מהפכן וכו', ודיבר אפילו על המהפכנים
קומוניסטים בגרמניה. הוא הזכיר שם שני שמות, ואני ידעתי על השמות האלה, ליפקטכט ורוזה לוקסנבורג. והוא אמר משהו, ואני קמתי ואמרתי, ליפקטכט, אני זוכר שכל החיירים שלי צחקו ממני, כי השם כל כך מוזר, ליפקטכט. ליפקטכט, כן, ורוזה. ורוזה לוקסנבורג. אבל אנחנו כבר התחלנו, אני הרחשתי, ואני אולי מתחת לעזרה, התחלתי להיות שזה, זוהי המלחמה, ולא שם ימין שלון. שמאל ימין שמאל. ברור. ברור? למרות שתכליתו של הקורס הזה הייתה במקור צבאית כדי לעבוד גרעין לצבא גדול שיתפוס את השלטון בארץ. כי ככה היה גם חודש לפני זה, כמה היה חודשיים לפני זה, קורס אחר. מפני זה ששלמה אמר, זה היה אידאה שלו, זה לא היה כתוב בזה שצריך לדבר על זה. אבל זה תפס אותך. אבל ביקשו, זה תפס אותי. אפילו לא סיפרתי, דיברתי אתמול עם שלמה, כי שלחתי לו את הספר, הוא חולה מאוד, והוא סיפר לי שהוא יבקש עם מישהו לקרוא לו, והוא מודה לי ששלחתי לו את זה. אבל ממנו, מההרצאה שלו, ומהעניין ש... שאיני זוכר אפילו מה הוא מעבר, אבל אני זוכר שאני קמתי לדבר על רוזה לוקסנבורג ועל ליפקטכט. ואני זוכר שכולם צחקו ממני, כי השם הוא כל כך אידיוטי. אז אתה משתחרר, ב-42, כמה שבועות אחרי שאתה משתחרר, יאיר נרצח. שבועיים, יאיר נרצח. ויש גם יום אחרי זה, יש הרצח ברחוב דיזינגוף 5. לא, הרצח היה קודם. הרצח היה כמה ימים קודם. כמה ימים קודם הרצח. בדיזינגוף 30. אי אפשר להראות אותו, הוא יודע את הכל. של ז'אק ואמפר. ז'אק ואמפר נרצחו, וישקה ומשה סבוראי. אבל אני דיברתי בלונדון עם האיש שהיה שם. כן, תכף אני אשאל אותך גם על הסיפור הזה. לכאורה מבחינתך, האדם שהנהיג אותך, שרצית ללכת בעקבותיו, הולך. המחתרת חטפה מכה נוראה בעניין הזה. ומה אתה עושה? מה אתה עושה? על איזה מקום? אני מדבר ש... על איזה מקום? אתה השתחררת שבועיים לפני הרצח. אני די מבולבל. ואני לא עושה שום דבר, אני פשוט חושב, נראה מה יהיה. וכמובן שהידיעה על הרצח יאיר את המכה האיומה. ואז אני אומר לעצמי שאני לא רוצה לחזור לאצ"ל. לא רוצה. לא רוצה לחזור לאצ"ל. והייתי, לא ידעתי, הייתי די מבולבל מבחינת מעשית, הייתי אומר, לא ידעתי, הייתי אומר מעשית. ואז החלטתי ללכת ללחם נגד הנאצים. אמרתי, אבל אני מוכרח להשתדל לא להיות כמו לימון להחזיק ברובה, אני צריך ללחם. להם ביצים, אבל איך אני אעשה את זה עוד לא ידעתי. אבל עובדה שגם אחר כך, כל מה שעשיתי, היה כדי להגיע אל המלחמה נגד הנאצים. אתה כבר יודע בתקופה הזו את הזוועות שהנאצים עושים ליהודים? כן, כבר ידעו, לא ידעו פרטים. מתי זה חלחל אליך? למשל, זה שהם מנקים את כל היהודים, זה לא היה ברור. על גטאות ידעת. לא היה ברור. על גטאות ידעת. בטח, ידעתי על... האם על מה שהם עשו עם האיינזאצגרופן ברוסיה, בבלרוס, באוקראינה, עם הטבח שנעשה בבאבי יאר, בפונאר, ידעת מזה? זה חלחל. ידענו, ידעתי רק מה שהעיתונות ידע. מה שהעיתונות לא ידע, לא ידעתי שום דבר. וחוץ מזה, אני, כל אדם אוהב להשלות את עצמו בדמיים רעים. אני אמרתי לעצמי, הבריטים ישפכו עלינו, ונראה מה שיהיה. לא יודע היום להסביר את זה בדיוק, אבל אני אמרתי לעצמי, חכה קצת ותראה מה קורה. הבנתי.
מה קורה עם הלחי, אם הוא יישאר או ייסגר? מה קורה עם הלחי, אם בכלל ייסגר? מה קורה עם האנגלים, אם אני ארצה להיות איתם או לא? וחוץ מזה, אני ראיתי את עצמי עדיין כנמוך. אני הייתי חייל פשוט שגמר קורס מסוים. אני רוצה לחזור קצת אחורנית. אתה בתקופה מאוחרת יותר, אתה ראיינת קציני משטרה בריטים, סמלים בריטים שהיו בימים האלו בארץ. האם יצא לך לראיין מישהו שהיה בדיזינגוף 30? כן. את מי ראיינת? יש לי מכתב ממנו גם. הוא ראיינתי אדם... מי זה היה? נודע לי שאנגלי אחת שהיה בפולשת נמצא בארץ באופן פרטי. התחלתי להתעניין איפה, ואני הייתי מציע לך שתסגור, ואני כתבתי על זה. לא, תגיד לי בעל פה, תגיד לי בעל פה. ושיש אנגלי אחד שיש לו בארץ, וצריך למצוא אותו. איפה למצוא אותו? אמרו ככה. התחלתי לשאול פה, כדי שם אמרו, הוא יהיה בשעה אחת, הוא יהיה בבית קפה, זאת. לוקי בר, זה כבר לא קיים, בבית הגדול בשפת הים בפינת אלנבי. טוב, אני אלך אליי איזה ואני אתפס איזה. ישבתי ופשטיתי משהו והסתכלתי אליו, ובאו אליו כל מיני קצינים יהודים והתחבקו איתו, והיו זה, והיו מסוירים זה, והיו מסויר. וכעבור שעה, שעה ורבע, כולם יצאו והוא נשאר לבד. אז אני ניגשתי אליו, והתחלתי לדבר, סיפרתי לו שהייתי בצבא הבריטי, שיש לי מדליה מהמלך הבריטי, והוא נחמד, והתחלתי לדבר, והוא יצא ואני יצאתי איתו. יצאתי איתו, וטיילנו לאורך אלנבי, ושמתי לב שאיפה שיש חנות בולים, הוא נעצר והסתכל על הבולים. אני אמרתי לו, אתה יודע, אני סיכסתי, אהבתי מאוד פעם בולים, אבל יש לי סולים, נשארו לי, אני לא צריך אותם. אני חשבתי שאני אקנה קצת בולים בשבילו, ואני אקח אותו בזה. הוא אומר, באמת, איזה בולים? אמרתי, תראה, אני לא יכול לומר, כי אני כבר לא מפין בזה. פעם הייתי מאוד מאומץ, מאוד... והוא שוחח איתה. ואני אומרת, אתה יודע מה, יש עוד שערו לי קצת בלימי, אני אפילו לא רוצה אותם, אני אפילו לא מסתכל עליהם, אתה רוצה, אני אשלח לך אותם. הוא כבר מעשה החבר שלי, לא רק אני החבר שלו. איך קראו לו? מה? איך קראו לו, אתה זוכר? כן, אני כבר שכחתי, אבל... לא חשוב, בסדר. הוא עשה אותי כמו שנתיים. הוא עצר אותך? כן. רגע, באיזה שנה? לא כמו שנתיים, אלא כמו שנתיים מהיציאה של הבריטים מהארץ. כן. ופי ככה, מה היה הלאה? אז אני אמרתי, תשמע, אני הייתי רוצה שספר לי קצת וזה. הוא אומר לי, תראה, אני כבר באתי עם איזו מטרה, התברר שהייתה לו חברה בהרצליה. כשהוא היה במשטרת הרצליה, בזמן המריבות בין האצ"ל וההגנה, ההגנה הרגה בחור מהאצ"ל, הוא היה שם, והוא ניהל את החקירה של זה, ועל זה הוא ידע, הכל וכו', והוא מאוד... זה... בקיצור, הוא אמר לי... אני באתי פה לסדר כמה עניינים, ואין לי פה זמן. אתה יודע מה, אתה תכתוב לי מה אתה רוצה, ואני אבטיח לך שאני אענה לך. אמרתי לך, הוא רוצה להיפטר ממני, אמרתי לעצמי. אמרתי, תראה, אם אתה רוצה, אני תסדר, כמה זמן תהיה פה, אני מאוד מעוניין, אתה תהיה מעוניין בבולים, לא? אז הוא לא דיבר איתי, והוא נסע. הוא נסע, אני שלחתי לו בולים. שלחתי לו בולים, הוא היה מיימן. אני עם הבולים שאלתי אותו שאלות. הראיתי אפילו לגר, לנתן פרידמן, הראיתי את הזה, והוא אומר לי, תראה, את כל כך הרבה שאלות, הוא פשוט, אתה תיגיע אותו. הוא לא יענה לך בכלל, והוא שלח לי 10 עמודים עם תשובה לכל דבר ודבר.
בין השאר, הוא סיפר לי על, על דיזינגוף 30, מפני שהוא היה שם. כן, אוקיי. ואני מצלם, והוא שם... מה הוא מספר? והוא מספר שנודע להם ש, שיש אנשי לחי, מוזרים כאלה, עם נשק, כנראה... הוא סיפר לך מי המקור לאינפורמציה? כן, סיפר לי. מי המקור? כן. הוא אומר, אני זוכר את השם, לא זוכר את השם, אבל הוא היה נהג של אוטובוס. אוטובוס. אוקיי. ואני כבר ידעתי שזה בעל הדירה. אני כבר הבנתי שזה בעל הדירה. ומורטון אמר לנו, לכולנו, בואו איתי. באנו לשם. בבית שימוש היה ישקה, במקרה הסייט הזה, וישקה התחיל לזה, אבל מורטון סידר אחד שישמור גם על החוץ, והאיש הזה ירה על ישקה. אגב, באנגליה אני הקלטתי את האיש הזה, את השוטר הזה. כן, אני שידעתי אותו. הוא האדם היחיד שאמר לי, אני מצטער מאוד, אני לא רציתי לפצוע אותו, אני מצטער מאוד שעשיתי זאת. אבל הייתי חדש, באתי לפני זמן קצר ולא הבנתי את העניינים. הוא היחיד שאמר לי. הוא פגע לי אשכה בישבן. מה? בישבן הוא פגע לו. כן, כן. אז... טוב, הוא סיפר לי, על זה שאני פגשתי אותו בתל אביב, סיפר לי שמורטון פתח את הדלת 5 סנטימטר, הכניס את הרובה ופתח בחור. לפי התיאור של, גם של משה סבוראי וגם של ישקה בספר, כתוב שהוא נכנס וצעק בקול רם, Where is Mr. Schiff? זה אולי יחד עם... יחד עם צעקה ככה, הם הרימו ידיים וישר ירה. טוב, זה אולי ישקה שמע ככה. כן, לא. אולי הוא טעה, אולי אני טעיתי. בסדר, לא חשוב, אבל זה מה ששמע סיפר לי. מי זה, קראו לו די במקרה? די? כן, די. לזה שראיינת, די, נכון? לא במקרה קראו לו די. די, אני זוכר את השם הזה. הסרג'נט די ענה לי אולי 20 עמודים. ויש לי אותם. ועל כל דבר שאני שאלתי, יכול היה לתת לי תשובה ככה. ואני שלחתי לו בלבולים, קניתי בולים ושלחתי לו, ועוד שאלתי אותו כל מיני דברים. ומה היה הלאה? אני כבר לא זוכר. האם ראיינת גם מישהו שהיה עם יאיר ברגעים האחרונים? כן, כן, את זאת שלקחה את המכתב, טוטוב. את זאת, חיסיה. השמות של... אני שואל מהבריטים. כן, יש לי הקלטה של חיסיה. לא, אני שואל לגבי בריטי שהיה שם. האם יש לך גם הקלטה או שיחה? כן, את זה, את השוטר הזה שיש אישה יהודייה לא הכר. לא הכרת, אבל יש את ההקלטה איתו כי האחיינית שלה... אני יודע, אני יודע, אני יודע. כן, אני מכיר. כן, אני הכרתי את זה. סטמפ, סטמפ קראו לו, סטמפ. סטמפ. זה קרה, כן, הוא ירה על... אני... אתה רוצה שאני אספר עליו? לא, על מי? על סטמפ או על מורטון? כן, על סטמפ. סטמפ? כן. תספר, בבקשה. צלצלתי את סטמפ מלונדון, והוא... כן, אני... לא, פעם ראשונה שצלצלתי, הוא היה... אשתו אמרה, הוא בחופשה בספרד. ולא הייתי אותו. פעם שנייה שבאתי, כעבור שנה או שנה וחצי, אז דיברתי איתו. לא, אני כבר לא זוכר, זה כבר... אמרתי, תראה, סיפרתי על המדליה של המלך, את כולם סיפרתי. המדליה פותחת את הכל, את כל הדלת. ואמרתי, בקיצור, הוא אמר לי, טוב, תבוא לעיר שלי, שכחתי את השם, ותיגש למלון זה וזה וכך חדר. ניגשתי ופגשתי חדר, וחיכיתי... 3:15, אחרי הזמן שהוא אמר לי. והוא הופיע. הוא הופיע, לחצנו ידיים, והוא אמר לי, והוא נכנס לבית שימוש. ובית שימוש שם במלון היה יחד עם אמבטיה די גדול. והוא לא יצא הרבה זמן, אני הבנתי שהוא עושה חיפוש של המקום אם יש לי אקדח. הוא יצא
הוא אומר, אתה לא צריך שפיפי או משהו כזה, תיכנס, הוא רצה לעשות חיפוש בחדרים. אז אני, ממש דחף אותי לתוך הזה, הלכתי ואני נכנסתי, והוא כנראה עשה, אני לא ראיתי אותו, עשה חיפוש, ואני יצאתי כעבור 10 דקות, וסיפרתי לו קודם על הצבא הבריטי, על מה שעשיתי, הוא קצת התרקר, הוא פחד נורא, אני אז לא ידעתי שהוא פצע את יאיר, אני ידעתי שהוא כנראה היה בתוך העניין הזה, אבל לא ידעתי את הפרט הזה. אני הקלטתי אותו, יש לי הקלטה. יש לך הקלטה גם כן עם אותו בחור? יש לי הקלטה. כי ההקלטה היא שראיינה אותו העיתונאית, נחשבה להקלטה היחידה שיש איתו. לא, יש לי הקלטה. יש לך הקלטה. יש לי הקלטה. אבל אני לא אמרתי לו, אתה שקרן, אתה זה, מפני שעת, משתי סיבות. א', אני עוד לא ידעתי את כל הפרטים, ב', אני לא רציתי, אני עוד רציתי שיספר לחברים שלו, שיסגור לי את הדלתות. הבנתי. אז אני הייתי נחמד והייתי זה. אתה קיבלת את כל הדברים. בסוף אני אמרתי, תראה, אתה לא סיפרת לי את הכל, אולי תספר לי את זה וכו'. הוא אמרתי, אתה יודע מה, תכתוב לי. אז חשבתי, אולי בכתוב, כתבתי לו. ויש לי תשובה שלו. הבנתי. כן. ומבחינתי, הפגישה איתו לא נתנה לי שום דבר. לא נתנה שום דבר. כי האם הייתי רוצה להריב, אז הייתי אומר לו, אתה שקרן, אבל הוא לא היה עוזר לך, זה לא היה עוזר. היה מספר מה היה זה. בנימין, יש לי תהייה לגבי הרצח של יאיר. יש לי איזה מין סתירה פנימית, כי אני מכיר את האירוע הזה די טוב. מצד אחד, חיסיה מספרת שהיא ראתה בלש עוקב אחריה. שבלש עקב אחריה. וטובה... מי ספר את זה? טובה אומרת את זה. חיסיה הייתה מקשרת. אז היא אמרה בבוקר ליאיר, בבוקר האחרון... מי די לך? מה? מי אומר לך את זה? יש רעיון עם חיסיה. אני קראתי את העדות של חיסיה. מצד שני, טובה סבוראי אומרת שבבוקר השכם, מוקדם, יאיר ראה מישהו משוטט על הגג. גם גברת אחת בשכונה סיפרה שכשבעלה חזר בלילה מאוחר, עצרו אותו שם בסביבה. זאת אומרת, מה שאני מנסה להבין זה ככה. מצד אחד, הבריטים הבינו שיאיר שם בסביבה. הבינו. כן. מצד שני, כשהם באים לחפש אצל טובה סבוראי, הם לא מקיפים את הבניין כמו שצריך. עולים שם אנשים וכאילו במקרה וגם לא עשו אותה. למה? אם הם ידעו עליה ורצו לעשות, למה לא לקחו אותה? אבל ירד איתה, ווילקין ירד מלמעלה למטה עם טובה. אבל מה שאני שואל, מצד אחד, אני קורא עדויות שהבריטים ידעו מה נעשה בסביבה, שיאיר בסביבה. מצד שני, כשהם עולים למעלה לדירה, עולים שם סך הכל 3 בלשים. עולה ווילקין, ועולה סטמפ, ועולה עוד אחד, אני לא זוכר את שמו. יש לי פה איזה מין סתירה, אולי אתה יכול לעזור לי ליישב את זה. אגיד לך כמה דברים. ראשית כל... אני הקלטתי, נסעתי אל טובה סבוראי על יד חיפה, וביליתי אליהם אצלם יומיים. נתנו לי לישון שם אצלם, הם מאוד נחמדים אליי וכו'. והקלטתי את שניהם. משה סבוראי אמר לי, אני השם שיש להם את השם של יאיר. אני אמרתי את השם בבית חיפה. חצור הבית חולים שם, ואיזה היה. זה היה בבית חולים. כן. אני נתתי את השם, אני השם. ככה הוא כתב אמר לי. בלי שום פרובוקציה ממני. בלי שום... זה היה בתחלה, זה עוד לפני כל הבלבולים. כי היה משפט אחר כך, זה היה 3 שנים לפני המשפט. יש לי את זה. כן. יש לי את זה, ואני שמעתי את זה בבית המשפט, והוא הביא... עורך הדין שלו הביא מומחה שאמר שזה שינו משהו בקלטת שלי.
אבל אני לא שילמתי. לא שינית שום דבר. אני לא שיניתי שום דבר, אני לא נגעתי בקלטת. אני אהבתי אותו, כשאני הייתי שם אני אהבתי אותו. אני גם היום אוהב אותו, אבל הוא עשה שקיעות איומות. כן. לא רק את שם של יריות, הוא עשה שקיעות אחרות. כל האוריינטציה, איך טופל באוריינטציה הגרמנית שלנו, זה משה ספוראי. זה משה ספוראי? זה לא היה יוזמה של עוד יאיר לפני כן? לא, זה היה כאילו ברכתו של יאיר, אבל יאיר לא יצא מן החדר שלו. וספוראי עשה שטויות, אתה יודע מה הוא עשה, כל מיני, אני כבר לא זוכר, כי אני איזה מספיק קלטתי, אבל זה הכל מוקלט. הוא דיבר עם אדם שעשה את עצמו כסוכן גרמני. אני ידעתי את השם, אני ראיתי את האיש הזה. אדם, הוא דיבר עם אדם בארץ לא, או בלבנון? עם אדם בארץ, כן. ספוראי. ספוראי. והוא היה כאילו שבקוח הגרמנים והוא אמר לו, לספוראי, אני מוכרח לראות את יאיר, אני לא מאמין לך שאתה, אולי אתה בכלל מותח אותי ואתה בכלל לא קשר. אז יאיר, אז ספוראי השפיע על יאיר לצאת ולשבת בבית קפה, בגן. אני יודע את הגן הזה, מאחורי העירייה. שרתי את שם של גן. זה היה גן מאיר, על יד על עיריית כן, תל אביב נכון. הישנה, גן מאיר. והאיש יצא, והיוני אמר, לא, צפי, זה יאיר, והוא באמת היה את יאיר. לא ניגש אליו. הבנתי. זאת הייתה טעות חמורה, אתה אומר. הוא לא שיפר לי את זה. כל המגע הזה עם הגרמנים הייתה טעות חמורה. הרעיון היה רעיון נכון, אבל היטלר לא חשב שהוא נכון. זה דבר ראשון. ברור, זה היה נאיביות לחשוב את זה. אבל אי אפשר לדעת. אולי דווקא אמר, טוב, שיהודים יעזרו לנו. אי אפשר לדעת מה הם יחליטו. אז למה יש לך ביקורת כזו חמורה על עצם המגע שהיה? הטבח שכל העניין היה ספוראי. בסדר, אבל למה יש לך ביקורת על הניסיון ליצור מגע עם הגרמנים? למה יש לך ביקורת? מפני שלדעתי צריך היה לנסות. היה צריך לנסות. כן. אבל הוא ניסה, אם כך. לא, הוא לא ניסה. כן, אבל זה יבהר ש... אבל זה יבהר שהגרמנים לא, לא מוצאים, לא מעניינים. אבל אי אפשר לדעת את זה לפני שמנסים. אבל לדעתי זה אפשר היה לנסות. אז אני עכשיו מנסה להבין עוד פעם. לך יש ביקורת על עצם המפגש שספוראי ארגן בין יאיר לבין אותו אדם שהציג את עצמו כגרמני. נכון, נכון. יש לך ביקורת על זה. נכון. מה אתה היית מצפה אם יאיר אומר שצריך ליצור מכה עם הגרמנים בגלל שילוב האינטרסים בין כן. מה של הגרמנים ושלנו? מה אתה היית מצפה שיעשה? אני לא הייתי יאיר, תסלח לי מאוד, לא הייתי יאיר. אני לא הייתי... שומך על אדם אחד שיערב לי שאני מדבר עם סוכן גרמני. הבנתי. טוב. הוא לא צריך לתת לי פרטים, אני כבר לא יודע מה דמדמו ביניהם, כן? ספוראי ויאיר. אני לא יודע את הפרטים האלה, אבל לדעתי צריך היה לנסות. תגיד לי בבקשה, אם אתה טוען, אם אתה אומר שמשה ספוראי אמר לך 3 שנים לפני המשפט שהוא נתן את הכתובת, הוא נכון. נתן את הזה, הוא אמר. כן. יוצא מכך, אני יוצא מכך שהבריטים כשעלו רק 3 לדירה של יאיר, לדירה של משה ספוראי, איפה שיאיר מסתתר, הם לא בדיוק ידעו שהוא שם, כי אחרת, אם אני הייתי יודע, כבריטי, ששם יאיר בסיכוי גבוה נמצא, הוא הייתי סוגר את כל האזור. יאיר לא אמר להם, לצערי היווי הזה שהוא שם. לא, אני מדבר עכשיו על משה ספוראי. אתה טענת, אתה דיברת על זה שמשה ספוראי כתב, אמר לך בהקלטה, שהוא אחראי לזה. אבל יכול להיות... אני, פה יש איזשהו משהו שלא כל כך מסתדר לי עם ההיגיון, היגיון של פעולה בריטית. אם אני הייתי יודע
שיש לי את הכתובת של המפקד של איזה כן, ארגון כן. מחתרת גדול, אני הייתי סוגר את השכונה זה נכון, הזאת. זה נכון, זה נכון. ומעלה למעלה לחדר, לדירה הקטנה הזאת המסכנה, הייתי מעלה פלוגה של חיילים, לא שלושה אנשים כן, נכון. שבמקרה מתאים. לא, הם לא ידעו, זה ברור שהם לא ידעו. אז פה משהו לא כן. מסתדר לי עם ההיגיון. אתה מבין? אני מבין לדעת. אותך. אני אולי אתן לך תשובה, לא עכשיו, כי אני צריך לחשוב על זה. לחשוב על זה. אין לך תשובה טובה. אבל אני באתי אל זה, אל שוהי, קיבל אותי מאוד יפה, הוא לא אמר לי, אל תספר לי, אל תגיד לי, הוא לא אמר לי, הוא לא כעס עליי שום דבר, להפך. הוא ביוזמתו אמר, אני השם, וכשאלתי מה זה, הוא אמר לי שאני גיליתי את השם בבית חולים. אני גם שוחחתי איתו. במשפט של אנשל. אני נתתי את זה בהקלטה. אז הוא הולך לאיזה מומחה. כן, שמתאים, טוען שכאילו. שזה שוקולות. כן, כן. אני שוחחתי איתו בעניין הזה. והוא אמר לי שהוא יודע שזאת הייתה קלות דעת. זאת הייתה טעות להגיד לאמא של ישקה על הכתובת איפה ללכת לטובה, סבוראי. אבל הוא אומר לי, שני דברים הוא אמר לי. א', שכשהוא דיבר עם אמא של ישקה, כבר יאיר היה תפוס אצלם. זה לא האנגלים אמרו לי, אז להפך מי שהאנגלים אמרו לי. בסדר, אז אני אומר, הוא אומר שבודקים את לוח הזמנים. אז הם כבר ידעו, הם ידעו, אז למה הם יום קודם לא... לא, הם ידעו באותו בוקר, זאת אומרת, הוא אומר... איך הם ידעו? במקרה? לא, הם עשו מעקב אחרי חיסיה, את חיסיה הם הכירו. חיסיה הם ידעו מי. הם עשו מעקב אחרי חיסיה. ראו יכול להיות אנשים נוספים שבאים להיפגש עם יאיר שעקבו אחריהם. זאת אומרת, על הסביבה הם כבר די סגרו קודם. מה הדבר השני שהוא אמר לך? כי אמרת שזה... הדבר השני שהוא אומר, יש להם עדויות של אנשים שגרים בסביבה, גרו בסביבה, שכבר בלילה הקודם, למשל, בא אדם ממאפייה, שעבד במאפייה, נדמה לי, ועצרו אותו באיזה חדר מדרגות על יד בית יאיר, על יד יאיר, ואמרו, והם הודיעו בשמחה, תפסנו את יאיר שטרן. זאת אומרת, הם כבר היו נעולים על הסביבה הזו עוד כן. קודם לכן. כי התשובה לדבר הראשון כן. של... של לדבר שני, אני רוצה לומר שאין לי שום ידיעה או שום אינדיקציה שהם ידעו, שיש היו, אולי היו, אולי לא ידעו. כן, בסדר. אין לי שום אינדיקציה. כי גם סטמפ, בהקלטה שאני שמעתי, מספר... בהקלטה של מי? סטמפ, כשהוקלט על ידי העיתונאית הזו, אני לא זוכר את שמה, ציין שווילקין קורא לו יום אחד, הוא אומר, בוא, יש לנו איזה ג'וב קטן. הוא לא ככה התייחס לזה כאילו הוא הולך לתפוס את יאיר. הרי החיפוש הרציני, בתוך הארון למשל, נעשה רק אחרי שמצאו את המברשת כן. גילוח הרטובה. כן, תראה, מפני שהם לא היו בטוחים שיאיר שם, אבל בלי הכתובת הם לא היו באים. הבנתי. אוקיי, בסדר. אנחנו נשאר... הם לא ידעו שיאיר שם. אנחנו נשאר... אבל הם, כן. אבל כל דבר חשוב צריך לחפש. נכון. והם לא ידעו לחפש את זה יום לפני, זה ברור. אוקיי. עכשיו אנחנו מתקדמים הלאה. אתה מחליט להתגייס. אתה מחליט להתגייס. כן. אתה מחליט להתגייס ולעשות משהו אמיתי, לא איזה כזה משהו, להילחם ממש. איך מתפתח התהליך הזה של הגיוס שלך? הייתי מבולבל מאוד גם על הלסן היה במשמש היום. והם, אם ככה היה כפילוק, הוא איבד את האורולה שלו לגמרי בעיניי. ואני אמרתי, אני לא חוזר על זה. אני גם חשבתי בלבי שהם ניסו לעזור לאנגלים נגד ה... נגד מייאיר. אני לא רוצה להיכנס לדבר הזה, למה כתבתי, אבל יש לי סימניות. תיכנס, תסמן, תגיד לי, תספר לי.
הרוויזיוניסטים, הרבה רוויזיוניסטים היו חברים הכי טובים של וילקין. וילקין ידע להתיידד. וילקין ידע לדבר איתם. כמתי שאני באתי לבית קפה, שם היה מוגרבי, וילקין ישב עם יהודים ודבר, הוא אהב את זה לרחוש ידע ולדבר. להתחכך איתם, להתחכך איתם. אין לי כל ספק, עובדה גם שאחר כך נאלצנו להרוג כמה אנשי אצל בזה שהם מסרו פרטים עלינו. ומפקד אצל ברידור אמר לי שטוב עשיתם מפני ש... לא אמר את המילה שופר שלהם, מפני שהוא באמת מסר אתכם. מי זה היה? על מי אתה מדבר באופן ספציפי? אני מדבר על... שכחתי לשמוע. דוידסקו? דוידסקו? זה מזיכרון? לא, לא, לא. אני מדבר בתל אביב על יד מוגרבי, על יד הבימה. פריצקר? מה? פריצקר. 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 מי שהרק את פריצקר חי, אתה יכול לדבר איתו אם אתה רוצה. מי זה? אני אשאל אותו בטלפון. אתה תשאל אותו. סגור רגע. דוד שומרון. זה לא דוד שומרון. הוא אמר לי. שיצחק שמיר חיכה לו בגן ברחוב המלך ג'ורג' והוא הכיר את אותו את קודם, את פריצקר, ופריצקר ירד, הוא ניגש אליו, הוא ירה בו, התחיל לרוץ ורץ עד יצחק שמיר, עד שהודיע לו שעשה את זה, והלך. הבנתי, זה שהוציא שהוציא לפועל את הוצאה להורג, זה שביצע את ההוצאה להורג. הבנתי. תגיד לי בבקשה, אם כבר דיברנו על הוצאות להורג בלחי, מי ביצע את ההוצאה להורג של גלעדי? של גלעדי? כן, אליהו גלעדי. אני לא יודע מי. אתה לא יודע. אני לא יודע מי. בסדר. אני לא יודע. אוקיי. לא שאלתי, אני אפילו שכחתי את זה. כעת שבאת את השם, אני מתחיל להיזכר. בסדר. אליהו גלעדי, אתה יודע מי זה. זה זה שברח עם יצחק שמיר ממזרה. אני יודע, אני יודע. לא, רגע אחד, רגע אחד. אני יודע, אני יודע על זה. מי שזה, אני יודע מי, מי שהרג אותו. מי שהרג את... כן, אני יודע. אתה יודע מי? כן. האם אתה תאשר עם זה? אני לא, הוא לא חי, לא חי. הוא לא חי. מי זה, ירחמיאל? לא. לא. זה בעלה של שמיר, של גאולה כהן, משמע? עמנואל שטרסברג. כן, שטרסברג. הוא זה שהוציא להורג את... כן. לא, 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 טעיתי, טעיתי. הוא אמר לזה, זה שעשה את זה, ששמו כרגע אינני זוכר, אמר לי, שטרסברג אמר לי, אתה מוכרח לעשות את זה. על גלעדי. על גלעדי. על גלעדי. כי הוא אמר לי, זה שירה, אני יודע את השם, יש לי איזה מוקלט. כן. אז הוא אמר לי, שאני אמרתי, מה פתאום, הבחור שלו, אמרתי, הוא אמר לי, אתה מוכרח לעשות, זהו, יש הקלטה של המפקדה. הבנתי. כן. הבנתי. זאת לא הייתה החלטה של יצחק שמיר להוציא אותו להורג? לא ידוע לי על זה שום דבר. אתה יודע על איזה רקע החליטו להוציא להורג את אליהו גלעדי? גם אינני יודע, מפני שזה שקיבל את ההוראה ומסר לאחר, וגם האחר שביצע, לא שאל. לא, אבל האם אתה יודע בדיעבד מדוע אליהו גלעדי יוצא להורג? נדמה לי שידעתי, אבל אינני זוכר. בסדר. אוקיי, אנחנו נתרכז עכשיו בגיוס שלך לצבא הבריטי. אתה מתגייס, אתה רוצה לעשות משהו... לא, אני אגיד לך משהו. אני רציתי להילחם נגד הגרמנים. גם כשהייתי נגד הבריטים רציתי להילחם נגד הגרמנים. זה היה איזה מין מה קודם, מה אחר כך. מה חשוב יותר, מה פחות חשוב. להרוג גרמנים זה היה... צעקת הדם שלי. זה בער בעצמות שלך. זהו. זה היה כמו, נגיד, להבדיל, כמו אלוהים ואיזה רב. אז אתה מתגייס. ואני מתגייש. ואני גם לא האמנתי שיצחק שם יצליח, אני אמרתי לו את זה. יתפסו אותך כמו שתפסו את כולם. אתה הרגשת שהמחתרת לחי
לא יכולה לה... לא יכולה, מפני שכל מי שהמעטים שלנו ברחו לדודות מנשכחות, לקרובי משפחה, הסתתרו שסבתא שלהם לא ידעה איפה הם. האם בתודעה שלך, אולי תגיד לי בדיעבד, חשבת שעצם המלחמה והאימונים שתעבור בצבא הבריטי, והמלחמה, ועצם זה שתהיה חייל בצבא הבריטי גם יעזור לך בעבודת המחתרת בעתיד? לא, זה בכלל לא. זה לא היה בתודעה. אפילו בכלל לא. זה לא עלה. זה אמצעים אחרים. ברור. זה כל כך קשה להוציא מגדח ולחוץ עליי. בסדר, רציתי רק לדעת האם זה היה לך בתודעה. בכלל לא. בכלל לא. ידעתי שזה בכלל אמצעי מלחמה אחרים. אז אתה מתגייס, אתה מתגייס בצריפים? איפה אתה מתגייס? כן, אני נוסע לצריפים. ואני מתגייס. כמה זמן זה היה אחרי שאתה שוחררת ממזרה? זה היה בערך חצי, פחות מחצי שנה, זה ארבעה חודשים. נדמה לי שאמרתי גם לפוסטנר, שהיה אצלי, בא אליי פעמיים לשבוע לומר שלום, אבל אני לא זוכר. כן, וידעתי, הייתי את פוסטנר עכשיו, כי אחרת לא יכולתי לראות את יצחק שמיר, לא יכולתי לראות, כי הוא שסידר לי את זה. אז אני באתי ואני התגייסתי. התגייסתי ונודע לי אז שיצחק שמיר ברח, אני לא קיבלתי את זה וקיבלתי את זה, אמרתי, הוא לא יצליח, כולם נפלו והוא יפול. אבל זהו, מנסים, נראה מה תהיה הסיטואציה. אז הוא בא אליי פוסטנר ואומר, יצחק שמיר רוצה לראות אותך. אז אנחנו נפגשנו. דיברתי איתו בחושך, לא רק כדי שהוא לא יראה אותי, כדי שאני לא יראה אותו. ואז אמרתי לו, יצחק, אתה לא תצליח, כולם לא יצליחו. זהו אמר, זה כללה, יש מלשינים בכל מקום, יש מלשינים בעצל מתברר, אתה לא תחזיק מעמד. אז זה טוב שברחת, אבל לא תצליח. והוא קצת ישנה אותי. ואני אמרתי לעצמי, אתה תלך לצבא הבריטי, אבל בצד, אתה קצת עוד אוהב את הדבר הזה. זה כמו שיהודי... אתה תשמור על גחלת. כמו שיהודי דתי שמתפקר, פתאום הוא זוכר באיזו תפילה, ואומר, התפילה הזאת יקרה לי. כן, ברור לי. אז אתה אמרת, אני מתגייס... ואז הייתי את יצחק, בידרתי עוד פעם את יצחק עם יצחק, ושאלתי אותו שאלות קשות מאוד, והייתי שומע, הוא עונה לי קצת, והוא אומר לי, תשמע, זה הגורל, אני לא יודע, אני לא יכול לרמות אותך. ואז אני אמרתי, תשמע, אני מוכן, אבל אני לא עוזב, לא, אל תגיד לי לעזוב את הצבא הבריטי, כי אני לא עוזב, מפני שאני לא מאמין שתחזיק ותחזיק ממש. ואז אני התחלתי לזה, והתחלתי להביא, והביא מקהיר חמישה אקדחים. אתה רץ מהר. אתה מתגייס במחנה צריפין. כן. סרפנד, אתם מתחילים מאיזה אימונים, איך אתה מגיע ליחידת הקומנדו? זה עוד לא הגיע הזמן. עוד לא הגיע הזמן. אז איזה אימונים אתה עובר בצריפין? בסרפן? שמאל ימין שמאל, ואולי קצת לראות בזה, דברים קטנים מאוד, דברים מאוד מאוד קטנים. שוטים. אבל אני צריך להזכיר לך משהו. בבקשה. שכרתי אז איש כמוני שהזייס לצבא הבריטי, וגייסתי אותו, והוא היה הרבה יותר חשוב ללכת ממני. הכרת אז בצבא הבריטי? כן, לא, בקפיצה של טירונים. בקבוצה. מי זה היה? אליהו? לא, לא, לא. זה היה בחור, היה שמות שלי, אני פה. אוקיי. הוא היה אחר כך ירושלמי, הוא כבר מת. הוא מת לפני שנה. הוא היה, הוא נעשה מפקד של כל הגיוס ללכת בארץ. לימים. זה כתוב בספר, את השם שלו. אנחנו תכף ננסה להיזכר. כן. וחוץ מזה, אני כבר הלכתי לסוף האקדחים, ובאתי עם ארבעה אקדחים. רגע, מתי אתה יורד למצרים? לא, זה עוד. עוד פה. עוד פה מהזה. ובאתי, ואז היו כדורים,
פוסטר אמר לי, הפעולה שהייתה אתמול על זה וזה, אני לא... זה באקדחים שלך. באקדחים שלך. איך אתה משיג אקדחים? מה זה, אקדחים לא מסתובבים ברחוב? כן, אמרתי ביהודי חופשיים במובן הזה, זה לא היה מחתרת, כן? זה היה... היום מונחים דברים, אפשר לקחת, אני גם לא יודע מי שנתן לי מאיפה הוא גנב את זה. היו כאלה שנתנו לך וידעו שזה הולך למחתרת? אני קצת בעניינים, אולי חשבו שאני בהגנה, אני לא יודע, אני לא גנבתי את דעתם. אז נתנו לך אקדחים, חברים שלך? כן, הם עשו לי גם, נתנו לי גם חברים שלי וגם אנשים שאני גייסתי, כי אני התחלתי לנת לגייס, ועובדה, זה שסיפרתי לך, שגויס על ידי. אז אתה מגויס לצבא הבריטי, אבל יודע להמשיך לפעול כחבר מחתרת ולגייס? אני איש מחתרת, אבל אני רוצה לראות מה יצא. אוי, אולי, אולי יצחק שם יבא, כולם יפלו. ואז אני, מה, לא ללחל בכלל? נכון. הבנתי, הבנתי. אז אתה נותן משלוח ראשון של ארבעה אקדחים. איך אתה מבריח אותם מהמחנה? עוד לא היו כל כך... חוץ מזה, הייתה לי מזוודה והיה לי חבילה. את החבילה דחפתי בקוארון השני בין כושים. שלמדו שם, שהם לא עניינו את הבולשת הבריטית. אבל כשבאתי לרחובות, הוצאתי את זה. הבנתי. אבל זה כבר היה ממצרים, אתה מספר. זה היה בהתחלה, בהתחלה. גם ממצרים. גם במצרים. אוקיי. אחר כך כבר היה רע מאוד מפני ש... אוקיי. תכף נדבר על זה, על התקופה הזאת שהיית במצרים. אתה היית במצרים כמה זמן, תקופה ארוכה. אז אתה נמצא בסרפנד כמה חודשים? בסרפנד אני נמצא פחות מחודש. פחות מחודש. כן, ואני מועבר למצרים. במצרים הייתי שלושה חודשים. לאיזה מחנה? אני התגייסתי, היות ואני מהנדס, והם שמעו שאני מהנדס, אז הם שמו אותי באלה שעובדים, עושים לנדסקייפינג, ומודדים מרחקים וכו'. חיל הנדסה. סרווי, סרווי. חיל הנדסה. זה חיל הנדסה בעצם, הנדסה, חיל הנדסה. אבל אחר כך ראו במצרים שאני מהנדס לא טוב, כי לא היה לי גם ניסיון, והוציאו אותי, ואז הלכתי למין קבוצה של מפות, שעוסקת מפות, והייתי עד שבאתי לאיטליה, הייתי במפות. במפות. טופוגרפיה, עסקת במיפול, מה עשית? זה היה למעשה, זה היה מחסן של מחסות. סדר במחסן, היה מחסן שהיו בו אולי... 50,000 מפות, מכל מיני מקומות אפשריים. אתה גם הבאת למחתרת, דאגת למחתרת להשלוח מהם? כן, דאגתי למחתרת והבאתי, אבל לא היה צורך להם, הם אמרו את זה, לנו זה לא מביא. הבנתי. כי זה אלה מפות לצבא, זה לא מפות ליחידים ש... כן, כן. אבל אז זהו. אתה בזמן שאתה במצרים, אתה גם מצליח לארגן עוד קצת כלים קטנים? כן, הרבה. הרבה? כן. יש אפילו אחד שגר לא רחוק, שישלחי, שאמר לי, אני את המקדחים שלך שהרגו את זה ואת זה, ואמרו את הבלש הזה שישר שמיר חיכה לתשובה, כן? אז זה מקדח שלך, והיה אקדח טוב מאוד, הוא אמר. היה אקדח טוב. כן. יפה. הוא גר פה איזה 200 מטר מכאן. מי זה? איך קוראים לו? אל תשאל, יגיע לשמות. טוב, לא יודע, אני אבדוק, אני אבדוק. יורם גם. לא, יורם אהרוני? מה? זה יורם אהרוני? יורם? כן, כן, יורם. יורם השתתף בפעולה הזאת של הבלש, אתה חושב? לא, לא התשתף, אבל הוא ידע שהוא עשה את זה. הבנתי. לא, אבל לא, לידיו מסכתי את ה... הבנתי, הבנתי. את הזה. את האקדח. איך אתה יודע, איך אתה מכיר אותו? אני מכיר הרבה אנשי לפי. כן. אני עוד אגיד לך עוד שמות, עוד מעט, עוד מעט. כן, אז הוא אמר לי אחרי קום המדינה, הוא אמר לי, האקדחים שלך, לא, קודם אמר לי אחרי זה, האקדחים שלך מצוינים. מצוינים. אז שאלתי, למה אבא שהוא אז... השתמש בפעולות. יורם, כבר שנה הייתי אצלו, אז הוא הזכיר לי את זה. הבנתי. תגיד לי בבקשה, איפה אתה מתגורר כשאתה במחנה? יש לך מגורים במחנה? כן, יש איזה מחנה עם הרבה מאוד אנשים ביחד. איפה זה היה המחנה? איפה היה המחנה? בסרפנד? לא, לא, במצרים אני מדבר. המחנה היה במקום שנקרא, שכחתי את השם 30-40 קילומטר מצרים, מקהיר, 50 קילומטר. לכיוון איזה? מקום של הרים האלה עם
גרוטוס, עם מערות בפנים. עם מערות. עם מערות טבעיים, מערות טבעיות. לאיזה כיוון מקהיר? לאיזה כיוון? צפון, דרום, מערב? דרומה. דרומה מקהיר, מקום, אני בטוח שצבא המצרי שם יש שם. חילואן? מה? חילואן? כן, זה על יד חילואן. על יד חילואן? זה בדרך לחילואן. טורה? מה? טורה? כן. אוקיי, לא חשוב. הממזר הזה יודע את זה. טוב, בסדר. אי אפשר לסדר אותו. טוב, בסדר. כן, בסדר. אז אתה נמצא שם. בתקופה הזו, באיזה שנה אתה היית שם? מתי, על איזה שנה אנחנו מדברים? אני התגייסתי בנובמבר 42. כן. והייתי שם עד יוני 43. עד יוני 43. ואתה שומר על קשר עם המחתרת, היה לכם... כל הזמן. היה לכם איזה קבוצה, תא מחתרתי בקהיר, במצרים, הייתם גם, היה לכם קבוצה. כן, אבל אני פרטים כבר לא זוכר, ומה גם שיצחק, שסגני היה, שכחתי, והוא הסגן הזה, הייתי דרכו, אני הייתי הראשון, מספר אחד. אנשים שידעתי שהוא מתקשר עם, אבל אני לא ראיתי אותם. אני ראיתי רק, למשל, את הבחור שהבאתי את האקדחים. הבאתי את תחנת שידור. אוה, תכף נדבר על התחנת שידור. זה לא באותו זמן. תכף נדבר, זה מאוחר יותר. תכף נדבר על התחנת שידור. היו גם נשים, היו גם בנות בצבא. כן, היו בחורות, היו בחורות נחמדות. היו בחורות נחמדות. אבל מה, כל אחת היה בקמפ שלו, זה לא היה נוח, כל אחת בנו בזה, וכל אחת מקבל חופשה, בילוי, לערב, זה שאולי בכלל לא מתאים לי. הבנתי. אני זוכר שנסעתי על אחד שישנה בחיפה, תבועה, הייתה, היא הכירה את חכים. חכים. אני רוצה לשאול עכשיו על ההכנות ועל הביצוע של ההתנגשות בלורד מוין. עכשיו אני רוצה לשאול אותך. אתה בתקופה הזו של ההתנגשות בלורד מוין, איפה אתה נמצא? אני נמצא באיטליה. אתה באיטליה. אתה ידעת עוד לפני שיצאת לאיטליה שיש כוונות לבצע התנגשות? לא. רק באופן תיאורטי. סיפר לי יצחק שביר, שכבר יאיר ניסה לעשות את זה, לא נגד זה, מפני שהוא עוד לא היה, אלא נגד ההוא, ואמר לי את השם שלו. זה שהיה לפניו, כן. זה שהיה לפניו. עכשיו, אז אתה נמצא כבר באיטליה, אתה למעשה לא קשור בשום צורה להתנגשות בלורד מוין. לא מבחינת הכנות מודיעיניות, לא שום מבחינת... דבר, שום דבר. שום דבר. שום דבר. רק מזה שידעתי, כן, אני באתי לחופשה, כן. או כשדיברתי את יצחק, הוא אמר לי, אתה חוזר עכשיו לאיטליה דרך קהיר, תסדר שיתחילו לחפש את זה, את מוין, ושזה וכולי, ואולי תהיה בטוחה, ונדע לי כל מיני הוראות. מי בפועל אסף את האינפורמציה על שגרת היום של, על השגרה של הלורד מוין, מי בכל זאת, כי היו מחשבות? זה היה, טוב, מהפגישה הזאת עם יצחק ועד הביצוע של הפעולה, זה היה חמישה חודשים אולי. הבנתי. זה לקח זמן. כן, היה זמן. באיזה שלב אתה עוזב את היחידה שלך? אני יודע גם מי זה עזר, סדובסקי. סדובסקי. סדובסקי מסר את איפה הוא עובד, ואיפה הוא נמצא, ובלעדה, הוא הראשון, הוא מסר לנו את הפרטים. סדובסקי סיפר לי. סדובסקי. אני שאלתי סדובסקי, סדובסקי, אני הייתי אהוב ליבו של סדובסקי. סדובסקי, הבנתי. ספר קצת על סדובסקי. מה? ספר קצת על סדובסקי, בבקשה. מאיפה הוא? מי זה? מה? משפחה רוסית, יהודית רוסית, שגרה בזה. הייתה להם חנות למשהו. שגרה איפה? מה? גרה איפה? גרה בקהיר. גרה בקהיר. ויש להם שתי בנות שראיתי, שתי אחיות, ויש להם הוא, נדמה לי שהוא הבן היחיד. הייתי בחנות שלהם פעם אחת. והוא היה בקבוצה רוויזיוניסטית קטנה. הייתה קבוצה רוויזיוניסטית קטנה שאני הכרתי, ואני ביקרתי, ואני הכרתי את כולם. ואז הייתי, התחלתי לראות, זה יכול
אני יכול להיזהר, זה יביא לי תועלת, וזה לא כדאי לסכיל, וזה, התחלתי לעשות את זה. ואז אני התחלתי לחמם את, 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 את סדובסקי. זה לא היה קשה לי, משתי סיבות. א', הוא היה משוגע לעניין של מחתרת, רומנטיקה של המחתרת, ושנית, הוא היה אריסטוקרט, יודע צרפתית, ואני יודע צרפתית לא פחות ממנו. אז דיברתם מה מלושה? אז דיברנו צרפתית, והוא היה ברקיע השביעי שבמחתרת נמצאים, לא סתם איזה זבל של האדם, אבל אריסטוקרטים, אנשים מלומדים. ואנחנו התיידדנו מהר מאוד. הוא היה טיפש. בן כמה הוא היה? בן כמה הוא היה יחסית אליך? הוא היה בגילי. בגילך. הוא היה אולי שנתיים מבוגר ממני. והוא לא התגייס לצבא הבריטי, הוא היה אזרח מצרים. הוא היה איש שגר וחי. כן, בסדר. יהודי שחי במקום. הוא גם הוכיח, הוא היה עם חכים למעלה מחודש. כן. חודש וחץ. אמרת שהוא היה טיפש, התחלת להגיד שהוא היה טיפש. כן. מה, למה, במה זה מתבטא? הרומנטיקה, כל הרומנטיקה הוא קצת יש מוח טיפשות, מפני שהיא לא מאפשרת לעשות באופן קר. רציונלי, כן, רציונלי. כל דבר ודבר. כשאתה התאהבת באשתך, אתה בדקת, אתה... זה דברים לא ממשיים, לא ריאלי. ברור. אז הוא היה, אתה אומר שסדובסקי הזה היה... איך היה שמו הפרטי, אתה זוכר? כן, רפאל. רפאל סדובסקי. הפסקה. בתפקיד במצרים, ביחידת מיפוי, מפות וכל הדברים הללו, ובשלב מסוים אתה מחפש הזדמנות לעשות משהו הרבה יותר אקטיבי. לאו דווקא, אני בניתי את לחי במצרים. זה לא היה משהו גרנדיוזי, זה לא היה הרבה מאוד אנשים, אבל האנשים היו בסדר והבחורות היו בסדר. כמה סך הכל היו אנשים שנמנו עם אנשי לחי במצרים? אני הכרתי, הייתי אומר, מקסימום 10. 10 איש. שכולם היו במסגרת הצבא הבריטי, חיילים כאלה ואחרים, או שהיו גם יהודים מקומיים? לא, מקומיים אני לא הכרתי, אבל אחר כך, כשאני נאסרתי, נאסרו גם יהודים מקוריים, על פי ההלשנה של סדובסקי. אז הבנתי שאחר כך שהיה, בזמן שלי, שאני הייתי, עדיין לא היו. היו ידידים, מה קרה? הייתה למשל גברת... לא חשוב. כן. הגברת הזאת שאני, שבעלה, עזר לי להסוות את תחנת השידור של גאולה כהן. אז... אוקיי, יש פה רעש. עכשיו, מתי אתה מקבל את ההזדמנות להתגייס לקומנדו? איך אתה מגיע ליחידה המיוחדת הזו? אני... התחלתי ללמוד איטלקית, ככה קצת בצורה מאוד פרטיזנית, מאוד מאוד לא רצינית גם. ואני, היה שם הבחור שידע קצת יותר מלוב, חייל. אז אני רציתי להתאמן איתו, אז אני דיברתי לטינית יותר, כי למדתי 4 שנים לטינית. זה מאוד דומה, אבל זה גם שונה. ואז המפקד שלי, הסרג'נט מייג'ור של היחידה שלי, שמע אותי מדבר. אז הוא אומר, גפנר, אתה מדבר איטלקית? אמרתי, קצת. אז הוא אומר, תיכנסי אליי אחר כך, טוב? אז נכנסתי, אז הוא אומר, תראה, הצבא שלנו מחפש בנרות אנשים יודעי איטלקית. אני אתן לך את הכתובת, אתה תפנה שם והם... אז אמרתי, מי הם? הם... חשבת שזה אולי... אני רק... שמה? שזה אולי חוקרי שבויים או משהו? לא ידעתי. אבל כשהוא אמר שזה בקהיר, אני נדלקתי. הזדמנות להיות, לא צריך לנסוע 60 קילומטר לשם, נדלקתי. והוא נתן לי את המכתב, ואפילו מחר בבוקר תהיה עם 90 מודחים.
צריכים... אחרי שבאתי לקחת את הדברים שלי, כבר היה פתק, תלוי שם, מי שיודע איטלקית שימסור. אז הגעת לקהיר? אז הגעתי לקהיר, ואני הסתכלתי איך שהם באו כל מיני אנשים, כל מיני חיילים, וכל אחד מדבר עם שני בחורים שהשופטים האלה שצריכים לשפוט. ואני ראיתי שזה רע, אני לא מבין שום דבר, אני ראיתי. אז הם אומרים, מה אתה יודע, מה אתה יודע, אני יודע, כן, בטח שאני יודע, כשהוא מדבר איתי, ואני לא מבין מה שהוא אמר לי, מה שהוא אמר לי, ואז אני אומר לו, סונט קוסקור כולו פולבר אולימפיק ומכל דגיס פולקוברת, ימת הכפפר וידיס אבית התרותיס, פלמק ודומיניס, אבית אדאוס. הוא פחו עיניים, אתה אינטליגנט. מה? כן, ועכשיו עוד משהו, ואני שוב לקחתי שלא של אובידיוס, של ורגיליוס, של ורגיליוס, והם כתבו, ראיתי את הזה, מומלץ כידיעה אינטימית של השפה. פרפקט. אני לא הבנתי מה הם אמרו לי שאני... אבל ענית להם מה שאתה ידעת. אבל זה דומה, זה דומה. זה דומה, כן. זה דומה, והכין... וזה היה בשטף, אז הם חשבו שזה משהו גבוה, משהו, כן. אתם ילדים על ידי, עשיתי מין דבר כזה, עשיתי את עצמי, שאני מלך, מלך טאיה. כן. אז ישר קיבלו אותך. אז ישר קיבלו אותי, והם נתנו, בטק תבוא מחר בבוקר עם הדברים שלך. נסעתי ליחידה, לקחתי את הבדים, באתי, חיכה לי מחוציה עם מוכנית, נכנסתי למוכנית, והנהג, ועוד מישהו, עוד שני נהגים היו, ואני לבד. אני תקף, עוד בגרסו בערב, אני צלצלתי לסטנר שהיה סגני, הסגן שלי, לומר לו, שמע, אני נשאר, אני כבר אהיה בעיר, נהדר. והם לוקחים אותי באוטו ונוסעים ויוצאים מקהיר. אז מה, העבודה הזאת לא בקהיר? לא בקהיר. עבדו עליך בעיניים. אין. ואז באמצע הדרך לאלכסנדריה הם עצרנו בבית קפה, ואני צלצלתי לסיטנר ואמרתי, סיטנר, אסון, אני נמצא פה ופה, ואני נוסע הלאה, אין לי מושג לאן. קח את כל העניינים בידיים שלך, אמרתי לו. ולאן הגעתם? והגענו עד היד אלכסנדריה, ואל אלמיין. אל אלמיין זה עוד רחוק, זה עוד 70 קילומטר. 10 קילומטר, אז נסענו לשם. נסעתם לאל אלמיין. אל אלמיין. ואל אלמיין, אני רואה המון חיילים, אז אמרו לי, לא רק פה, שם יש, וכנראה יש אינבייז'ן, יש איזה פלישה לאן, אז תתחיל לדבר, הפלישה, וכנראה שבאפריקה יש ארץ, אריתריאה, זה היושלת האיטלקית, אנחנו כנראה עושים את זה לאריתריאה, לאפריקה, לאף אחד לא היה שכל לומר שאנחנו יושבים לאיטליה. ואז, היינו שם איזה 8 ימים, 10 ימים, בא הזמרת, זו זמרת, שחקנית? מה? שחקנית? שחקנית, כן. הפורסמת ג'וזפין בייקר, ו-3,000 חיילים אכלו אותה בעיניים. ובלילה, ב-12 בלילה, לוקחים אותנו ואני יוצאים אלינו לאלכסנדריה. לאלכסנדריה. לאלכסנדריה, זה קרוב. כן. לאלכסנדריה, מכניסים אותנו לאונייה, והאונייה שטה. לא אמרו לכם לאן, לא אמרו לאן. לא אמרו לאן, אני נרדמתי, אני ישנתי. ב-4 בבוקר אני התעוררתי, אמרתי, אני רוצה לראות איפה אנחנו. עליתי למעלה על הזה, וראיתי שהיה עוד לא חושך, היה קצת ככה, ראיתי, יש אוניות מלחמה מסביב, כאלה שאני פעם ראיתי בעיתונות, בצילומים, ולא ידעתי עוד לאן. ואז עשו לנו מסדר, נתנו לכל אחד ספר קטן חופרת, A Soldier's Guide
תעשה זה לי. ואז שמענו שאייזנהאואר דיבר בטלוויזיה ואמר לנו סיציליה. Good luck and happy hunting. Happy hunting. In Sicily. In Sicily. ואז באתי לסיליה בעשרה ביוני, הלילה, יוני או יולי, יולי נראה לי. 43. מה? 43. 43. הגרמנים היו אולי 4-5 קילומטר מבני. למה ממש זה? בסיציליה. בסיציליה. אתם לא הייתם בגל הראשון שנחת שם, אתם באתם... לא, אנחנו היינו בגל השני. בגל השני. כן. הגל הראשון היה גל של מעט אנשים שלי. למה הייתם מיועדים? אתם עוד לא לוחמים, אתם עוד לא זה. אני הייתי רק באינטרפרטר. רק היית מתרגם, מתורגמן. ואחרים אני לא יודע. לא יודע. אז אתה נוחת עם המפקדה. כן, וכן, ואני כבר מתחיל לתרגם פה, לתרגם שום, וזה פתאום. אבל אתה לא יודע איטלקית. אבל אני למדתי איטלקית בשבוע נהדר. האיטלקית שלי הייתה נהדרת, היא עד היום נהדרת. כן. עד היום, אם אני אגיד לך שהאיטלקית שלי קצת, קצת גרועה מן העברית שלי. מה אתה אומר? זה מה שאתה שומע. אתה תוך כדי השייט הזה גם מדבר איטלקית עם מישהו? לא, הייתי קצת באיטליה כמה שבועות, אבל כולם התפעלו. וגם בסיסיליה אמרו לי, אתה איטליה, נכון? אמרתי, לא, ההורים שלך איטלקים, נכון? אמרתי, נכון. נכון. שיהיה. אז אתה נוחת בסיציליה. אני אוהב בסיציליה. באיפה? בפלרמו? מה? איפה אתה נחת? לא, לא, בסיראקוזה. סיראקוזה. כן. ואתם, אתה שם כבר עוסק בתרגום... בתרגום, כל מיני כל דברים, אנשים, כן. בית משפט יש, ובית משפט של, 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 של חיילים פרטיים שנעלבו, שהעליבו את מישהו, אז אתה... סכסוכים, ואני צריך לתרגם, והקצנים הבריטים הגבוהים משפיעים עליי שהשקר שלא אכתוב, ולא תרגם כל כך רעוע כמו שהאיש האנשים האלה אמרו, אני אמרתי, לא. אז אתה תרגם, שיפרת את הדוד קצת. לא, לא שפתי. לא, לא, לא שיפרת. לא שפתי מיני שום דבר, אבל נתתי את הכל והם הסתכלו עליי. נכון, קצת. והגרמנים נסוגו ונסוגו ונסוגו, והייתי שם מלחמה בורחת לך. בורחת ממני, הנבזית הזאת בורחת ממני. ואני, והם כבר, בכלל בסיציליה הם כבר מיינלנד. כבר במגף, הם במגף האיטלקי. עד כמה זמן אתה היית בתפקיד הזה של מתורגמן? חודש וחצי. חודש וחצי. ומה קורה איתך? אתה רוצה אקשן, אתה רוצה... והייתה לי חברה כל כך יפה, כל כך נכבדה. מסיציליה? מסיציליה? לא הייתי אותה יותר. מסיציליה? כן, סיציליאנית. כן? לא פגשתי בחיים שהיא אישה כל כך יפה. כן. אבל פשוטה, אפילו איטלקית לא יודעת, מדברת בדיאלקט שלהם. אבל אתה הסתדרת עם זה. זה קשה. ובכן, כשעברה ואמרתי, מה, אני אשב בכל המלחמה במקום הזה, אני מוכרח ללכת לבשר. המפקד שהיחידה שהייתי בה מאוד אהב אותי, האנגלי. מאוד אהב אותי. הוא חשב אותי לאדם מאוד אינטליגנטי, מאוד מלמדן, מאוד זה. והאנגלית שלי הייתה בעיניו טובה מאוד, באמת הייתה די טובה. ואז אני אמרתי, שמע, תעזור לי, אני רוצה לעזור למלחמה, לעבור למלחמה. אני יהודי, יש לי משפחה שנאבקת תחת הגרמנים, ואתה מוכר, אני מתחתן לבריך, תעזור לי. הוא אומר, שמע, יש לי דעה נהדרת עליך, ואני אעזור לך כי אני יודע, אני עושה את זה לא בשבילך, אני עושה את זה בשביל האנגלים. אתה תעזור לאנגלים יותר מאשר האנגלים שם שבאים. והוא כעבור איזה עשרה ימים, מצא לי את האנגלי שבא אליי, הוריד אותי מלמעלה מהישראלים שם, והתחיל לדבר איתי, והסביר לי מה זה אמר, אנחנו, בעיה יש לנו. הבעיה יש לנו עשרות אלפים גנגלים בשטח הגרמני. הם ברחו מהמחנות
הפשיסטים, של הפשיסטים. של הפשיסטים. הצורנים באו ומסתובבים. בצוותי אוויר בטח. גונבים עגבניות, גונבים כזה. והגרמנים מחפשים אותם, וגם אנחנו רוצים אותם. זה חומר שאנחנו צריכים אותי. אותנו, חומר אינטליגנטי. כן. אנחנו, יש לנו כל מיני כלים חשובים, מי, אנחנו צריכים מי אותם. מי זה עשרות אלפים? זה כאלו שנפלו בבנגזי, בטוברוק, כן, בטוברוק, מחנות שפויים בטוברוק. ברגע שאותה מלחמה, האיטלקים, הגברנים עשו, שקיעה עצומה. הם נתנו כדורה לבריטים לא לברוח. הם פחדו מהגרמנים שהם יוצאים, יהרגו, לא לברוח. הגריטים, הגרמנים גלו מה שקרה למחרת היום. התחילו להוציא את הבריטים, את הערבים, צפונה, וסידרו להם בפולין ובגרמניה. מחנות, ועשרות, עשרות אלפים, אולי 40,000 איש, העבירו אותם לשם, ורק מי שברח חיפש, מה לעשות, חיפש, נכנסו לאיכרים, ביקשו, והאיכרים היו בני, בנים, מלאי, מלאי אהבת אנוש, נתנו לכל אחת לאכול, לקטו אותם לישון, נתנו להם, לא גרשו לתאף אחת. וכשפתאום הגיע הרבה, הלכו לעוד אחד, הלכו לעוד אחד, הלכו לעוד אחד, התחילו לנוע. איטליה כולה כוסתה. בשבויים בוכים, ומה התפקיד של היחידה שלכם היה? והתפקיד שלנו היה כפול. אשת כל הוא היה לעשות טובה אנושית ולהציל אותם ולהוציא אותם, כי בפרלמנט הבריטי, ההורים, ההורים שלהם, היו באים לממשלה, מה זה? יש עכשיו מלחמה שם, איפה הבן שלי? הבן שלי לא שמעתי ממנו, התחילו לעשות את הציג, ואז ירגנו, זה תמיד היה מאורגן, בכל צבא זה מאורגן, אפשרויות לברוח. ובנוסף, בנוסף לזה, להצעקות האלה, אז היו צריכים, היו להם שם בין העם, זה מומחים, מומחים גדולים מאוד, שהיה לוקח להם שנה ללמד מישהו לעשות את זה, ושם יש... אז התכלית שלכם הייתה למצוא לרכז אותם, לרכז אותם ולהוביל אותם ברגל, או להחזיר אותם לקו החזית, לעבור את קו החזית. לא, לא. לא היה ניסיונות לפנות אותם ממטוסים קלים אולי, כמו שמצרפת לא היו עושים? לא היו, אפילו לא היו, מפני שמדובר בכמויות כאלה. גדולות, גדולות. בסדר. מדובר והפוטנציאל היה אולי 50, 60, 70 אלף איש לפחות. באלפים, אלפים רבים. אז אתה מצטרף ליחידה כזו. אני היהודי היחידי. אחר כך יש עוד יהודי שחי היום, שלחתי לו את הספר. ואנחנו שניים, ויש עוד איטלקים שבשירות הבריטי, ויש עוד בריטים. כמה מנתה היחידה הזאת שלכם? איפורס. כמה היה מה? כמה מנתה היחידה הזאת? יחד עם אלה שהיו באדמיניסטרציה, בזה היו, אני יודע, 80 איש. 80 איש. אולי 100. כן. איזה אימונים אתה עובר לפני שהם מנחיתים אותך? אני יודע, לא שום אימונים. אני ידעתי את העניינים יותר טוב מהם. הם היו צריכים ללמד אותי איך לדבר. לא, אולי להפעיל נשק, קשר, חבלה. לא נתנו לי, אני כעסתי להם, שאני חשבתי שילמדו אותי, שאני נמצא בשטח הגרמנית, מה אני רוצה? לא אמרו לי שום דבר. שום דבר. לא רמזו לי. המפקד שלי שיצא איתי יחד לא אמר לי אפילו באונייה מה צריך לעשות. אני אמרתי, איברי, אני אסתכל ואני אראה. ולפי השכל שלי, אני אפעל. התכלית של ההנחתה שלכם בעורף הייתה לרכז אנשים... להריין אותם ביחד ולדעת איפה הם, ואז יבואו הליקופטרים או אבואו את האנשים. לא, עוד לא היו הליקופטרים, עוד לא היו הליקופטרים. לא, היו. מודדים לאמריקאים, לא. לאמריקאים היו בארצות... טוב, היו מנסות שהיו מורידים ונוסעים הלאה. אוקיי, זה במטוסים קלים. זה במטוסים קלים. כן. או להגיע לאיזה נמל ולצאת בספינה.
תהיו במקום, תחיתו אתם. איזה קשר היה לך, אמצעי קשר, היה לך עם המפקדה שלך, עם העורף, כדי לתאם דברים? הציוד שלנו עבד לי חיש מהר בגלל זה שהותקפנו על ידי הגרמנים וכבר לא היה לנו ציוד וכבר לא היה לנו אדם עם הציוד, גם איתו איבדנו, אז נשארנו ארבעה אנשים. אתם מתפצלים לשני זוגות? לא, תחילה אנחנו ביחד ארבעתכם. אנחנו נוסעים, אני קולט אינפורמציה לדעת איפה גרמנים, בריטים, פה בריטים, שם בריטים, הנה אומרים לנו האיטלקים, יש שם קצת בריטים, אז התחלנו לארגן אותם. ואנחנו הותקפנו ביום ה-12, היה לנו קרב קשה נגד הגרמנים, אנחנו היינו באיזו... ווקונדה, באיזה בית קפה גדול כזה, והזמנו הבשר שהכינו לנו וחיכינו, ואחד הסתיר אותנו בגלל שהוא היה בצבא האיטלקי והוא ראה הרבה מאוד. באיזה מדים אתה הסתובב? הייתי במדים בריטיים, והוא ראה אנשים בריטיים בבנגזי, בצפון אפריקה, הוא ראה המון והוא יכיר. אז כשאני אמרתי, מה אני אמרתי? אלה מדים של איטלקים שהם בשירות מסוים של בהרים, זה נקרא... יחידה אלפינית. אלפיניסטים, אני באלפיניסטים. אז הוא אומר, אחר כך נודע לי שהוא היה שנתיים באפריקה, הוא ראה יותר בריטים ממני. ואי אפשר היה לרמות אותם. והוא צלצל לגרמנים, שפה יש ארבעה בריטים, ואנחנו הזמנו איזה מין אוכל טוב שהם יכינו, ולפני שהאוכל היה מוכן, אמר לי המפקד שלי, בוא אנחנו עוזבים את המקום, הוא מסוכן. הוא הרגיש את זה. זה אווירה כזאת. כי למה איך הוא הרגיש? אני אמרתי, סיימו פיסטי איטליאני, דיברתי איטלקית נהדר, אז הוא אומר, נון סייטי, סייטי, קפרטו, פרקטו, סייטי, אילזי. אתה אנגלי, הוא אמר. כן, כן. אז המפקד של ימ"ל, חשמל חבוב, אנחנו כתיקים עוזבים את המקום. אנחנו עזבנו את המקום, והייתי כבר בערך חצי שעה משם, הרחקנו, וכבר אחרי חצי שעה אני רואה אוטו מלא גרמנים, נוסע ונכנס כזה 100 מטר מאיתנו, והם פותחים באש. ואנחנו מתפזרים, ואנחנו... אני עוד לא רוצה לראות, אני עוד לא הייתי אז, כי אני רוצה לשמור על כל כדור במצב כזה, אני רוצה שהם יבואו יותר קרוב אלינו. והיה שם איזה מין ואדי כזה קטן, נכנסתי לתוך הוואדי איפה שהם לא יכלו לראות אותו, לראות עלינו, כי הכדורים עברו מעלינו, ואנחנו זוחלים, זוחלים בתוך הוואדי, כל אחד לחוט וכל אחד אחרי השני, ואז אנחנו, והוואדי נגמר, צריך לצאת, והנה יש יריות. ואנחנו, אני פתחתי עליהם 3 פעמים באש, פעמיים אז, ואחר כך פעם אחת, אני הייתי מספר. זה כדי לחפות אחד על השני? לא, הוא אמר לי, צריך לברוח. אמר לי, המפקד היו לארבעה אנשים, צריך לברוח. ואז עשינו ככה ששניים בורחים ושניים יורים. שניים יורים, ככה, בצורה כזאת. ואנחנו נפרקים. רק לי היה לנו כלף מחורבן הזה שבא איתנו ושהפריע לנו מאוד מפני שהוא הלך, הוא נתן לו לאכול בלילה הקודם והוא לא רצה לעזוב אותנו, אז הוא בהיסטריה ביריות רץ מן האחד השני, ביריות השני, אני רציתי לראות בו, אבל המבקש שלי צועק לי דפטר ודאנס ומשהו כזה. בקיצור, אנחנו הגענו מקום שיקח לנו שעה, לא, 13 שעה, לפחות. בנס לא נפגעתם. לא נפגענו, והגענו לשטח מת, שהכדורים שם לא יכולים להגיע,
מסרנו לאיזה איטלקי שישמור על הכלב שנפתח ממנו, ואיטלקי אחר אומר, שם יש נהר, המים בקושי מגיעים עד לצוואר. נכנסנו לידיו, כל הדברים למעלה, ועברנו לצד השני, ידענו כבר שאנחנו ניצלנו. מסודרים. זה היה בערב יום ה-12 שלנו. אוקיי. Okay. עד אז אתם נעתם בשטח איטלקי, התייחסו אליכם בידידות? כן, כן. האיטלקים הם אדם מאוד מאוד, מאוד נוחים היו. הם ידעו מי אתם? שזו סכנה גדולה מאוד. הם ידעו מי אתם? דיברנו אנגלית. דיברתם אנגלית. כן, אמרנו שאנחנו אנגלים. אני רק שאמרתי שלא לא לומר שאני יהודי, כי אולי אני אנטישמי, אמרתי לעצמי. אז זה חבילה, אף אחד לא ידע. אבל האיטלקים בעיקרון הם לא אנטישמים. לא, אבל אני... אבל הייתה... נזהר אותם. הנה, אני סיפרתי בספר שמצאתי חוברת בגן העירוני ספר, והספר נקרא ליאבריי אנו וולוטו לגוארה, היהודים רצו את המלחמה הזאת. כלומר... אבל זה היה פרופגנדה גרמנית. מה? זה היה פרופגנדה גרמנית. זה היה פרופגנדה לאיטלקים שהסתירו אותם, של הפשיסטים. כן, כן. אבל בסך הכל התייחסו אליכם... מאוד מאוד. בלעדיהם לא היינו מחזיקים מעמד. אכלת טוב, אכלת הרבה... פגשנו אנגלים. אכלת הרבה פסטה בדרך? כן, כן, הם נתנו לנו לאכול, הם בכלל נתנו לכל אנגלי לאכול. האנגלים באו בדרך, הם לא היו שואלים, אתה רוצה לאכול, אתה רוצה לישון, נתנו לו לישון, והולך הלאה. היו אז, לפי דעתי, באיטליה הפשיסטית, לא פחות מ-40 אלף בריטים. בריטים. ואתה נתקלת... פגשתם בריטים כאלו, בטח הגעתם לאיזה כפר, אמרו לך, חכה, יש פה עוד איזה... כן, הם מצאו אותנו, כי אנחנו היינו במדים. במדים. והם כבר לא היו במדים. כמה אנגלים לקחתם איתכם? אנחנו ירגלנו לפני שציינו שבא אונייה, לא מקליט, כן? אז... אנחנו דיברנו על זה. באו איתכם, אתם התחלתם להוביל איתכם בריטים יחד איתכם? הצטרפו אליכם? או להרגן אותם איפה הם נמצאים, איפה הם יושבים, שיהיה לנו מגע איתם, ואנחנו הולכים, הולכים, הולכים. אנחנו הלכנו ברגל לפחות 150 קילומטר. אחרי איזה 100 קילומטר או 80 קילומטר, התפצלנו שני הזוגות והתחלנו ללכת לחוד שנוכל לחסות עוד יותר אנשים. אז המפקד שלי, שלנו, בחר אותי בתור חבר שלו, ואנחנו יצאנו ביחד, ואנחנו הלכנו, התרחקנו בערך מן היום, מן המקום שאנחנו נכנסנו לצד הגרמני, אנחנו, הייתי אומר, נכנסנו 200 וכמה עשרות קילומטר. 200? ברגל. ברגל. וכמה זמן סך הכל נמשכה המשימה שלכם שם? חודש, אני חושב שזה היה 90 יום. 90 יום. שלושה חודשים. כן. אתם בטח הייתם מצוידים במטבעות, בכסף. הרבה כסף. הרבה כסף. הוא נתן לי גם כן, היה לו ודאי הרבה יותר, אבל הוא נתן לי בערך 2,000 דולר. 2,000 דולר? בדולרים. בדולרים ירוקים. כן. וזה היה מטבע טוב, זה היה מטבע קשה. זה היה קשה, נהדר. מטבע טוב. עד כדי כך שאיזה 1,400 נשאר לי ואני החזרתי. החזרת. בסדר גמור. עכשיו, ביומיום אתה מוציא דולר ואתם מצטיידים, אתם קונים... אנחנו באים שמה נותנים לנו לאכול, לפעמים לא מבקשים כסף, מפני שהם היו רחמנים על כולם שהם נעים ונדים. בעיקר כשאני דיברתי איטלקית, הם היו בטוחים שאני איטלקי, או שאימא ואבא, והם לא, בפנטזיה שלהם הם לא הבינו שאפשר ללמוד עד כדי כך את השפה שלהם. כן. ו
קנינו גם כל מיני דברים כמובן, חוץ מזה היה מומנט שהוא רצה שאני נפרדתי ואני נשארתי לבדי. אני נפרדתי לבדי ואמר לי, בעיר הזאת וזאת יש אנגלי, יש איטלקי שיש לו ספינה, אתה תלך ואתה תקנה את השירותים שלו, שהוא ייתן לנו לצאת בלילה, להיכנס לתוך הספינה שלו ונלך דרומה לפרט. אתה והמפקד שלך. אני והמפקד שלנו. ומה עם הזוג השני? שני זוגות שנפרדו. ומה עם הזוג השני? קבעתם להיפגש? לא, לא. גם לא יכול, כי כל אחד, האלמנטים הם שנושאים אותנו לכל מיני מקומות. ברור. הידיעות שאנחנו נושאים. ברור. אי אפשר לומר להיפגש. אי אפשר היה, אי אפשר היה. ובכן, אז פשוט ישרנו רק המפקד ואני. תספר לי עוד אירועים, חוץ מהקרב יריות שהיה עם המרדף אחריכם, עוד איזה אירועים דרמטיים מאותה השליחות של השלושה חודשים שאתה היית שם, אם אתה זוכר. נודע לנו שאיש אחד יש לו ספינה קטנה והוא נכנס ובאו שם היהודים שהסתתרו וקנו את המקום. ושעה לפני צאת האונייה באו הגרמנים ולקחו את כולם. וסיפרו לי האיטלקים שהוא מסר, בעל הספינה שלקח את הכסף, מסר לגרמנים. תתאר לך. הם רצו להיפדר. הם היו כל כך זיהורים שאני פגשתי אצל משפחה, באיזה מתאבקים שהיינו שם, אישה אחת זרה שעושה שם, מדברת איטלקית אלגנטית, ואני אמרתי יהודי, היא יהודייה. וככה אמרתי לה כמה מילים, שמע ישראל אמרתי, דרך אגב, תוך כדי זה, היא לא ענתה לי שום דבר, היא לא הראתה לי שהיא מעוניינת. ואני בטוח שהזהיר אותה שהגרמנים מחפשים כאלה. מחפשים ככה, כן. אז היא לא, לא הצלחת. לא הצלחת, לא מצאתי אף אחד. אני בטוח שמצאתי הרבה. לא דיבר, לא אף אחד לא אמר לי שום. ובכן, לקווי הבריטים, אתם למעשה חציתם את איטליה? אנחנו חצינו לרוחב. לרוחב, אני אומר. בערך מחצית הדרך. הגעתם לאדריאטי. עד לים האדריאטי. לאדריאטי. ושם אתה פוגש את אותו בעל ספינה? לא, לא. בעל הספינה זה היה על יד זה היה אחרי בסוף של הזה, כשאנחנו כבר חוזרים הלוך וחזור. אתם עושים את הדרך הזו הלוך וחזור. הלוך וחזור. נכון. הלוך וחזור, ואתם מגיעים לחוף הים תיכוני, הים הטירני. נכון, הים האדריאטי. אתם נחתתם בחוף, באיזה חוף אתם אדריאטי. נחתתם? באדריאטי. חוזרים לאדריאטי. חוזרים, הבנתי, נחתתם בחוף האדריאטי וחוזרים לאדריאטי, אוקיי. הצלחנו, אני כבר לא זוכר איך, למצוא אדם שיש לו סירה כזאת שיודע ושבת כסף הוא יעשה את הכל וכולי, ואני דיברתי איתו והוא בא עם נער איטלקי והוא לקח אותנו בלילה ונכנסנו שתינו לתוך זה. באיזה נמל הוא לקח אתכם? זה היה בערך דרומית לאנקונה. דרומית לאנקונה. והוא מסכן, כי הוא נשלח עוד פעם לפעולה אחרת להציל אותנו, והוא טבע. אני דיברתי עם האלמנה שלו. מה שקרה בפעולה האחרת, שאנחנו לא חזרנו, אז הם הכירו כבר אותו כי נתנו לו כסף וכו', אז הוא פשוט דרך תסתדר, והוא טבע. אז הוא לוקח אתכם מהנמל הקטן הזה, לאיזה נמל? נכנסנו בערך ב-8 בערב, שהיו כבר חושך, אולי ב-7 בערב, זה חושך, וב-7 בבוקר היינו בסקר הישר שלנו. באיזה נמל? לא בשום מדל, חוף. חוף. אז הוא אמר לי, החוף הזה הוא כבר אנגליה. ואני ידעתי את זה, למה? כי עברנו את
את ה... אנחנו עברנו את, ה... את הקרבות, את הקרב. אה, את שמעתם, היינו את, ה... את היריות, היינו את היריות. אנחנו היינו את היריות מפה לשפור, ומשם מפה. שם מפה, אז הבנת שעברתם את קו החזית. אמרתי לעצמי, איזה המזל יש לי לראות את המלחמה גם בעיני הגרמנים וגם בעיני הבריטים. אז אתם מגיע לחוזר ליחידה שלך. ואני, בחור שכתוב פלסטיין, הוא מקבל אותנו, ועוד כמה פעמים, והופי, והוא אומר פלסטיין. אז אני אומר לו, משהו, אני אומר לו באנגלית משהו, כי דיברנו אנגלית, אז הוא עונה לי בעברית, אמרתי, וואי, איפה נמצא בבית. אתה מי שלי. אני נמצא בבית. אז אתה חוזר ליחידה. חוזר ליחידה, סנסציה גדולה מאוד. כבר לא ידענו איפה אתה ואתם ואיפה זה, וחיפשנו אתכם. ראינו גם שאלה שנפרדו פעם, כבר שמה, מפני שהם הראו ישר, ישר חזרה, ולא כמונו, מערבה, מערבה, מערבה. כן, הם קיצרו, ואתם ממלאים דין וחשבון? ואנחנו, כן. הוא נתן לי, הוא, אני לא נתבקשתי. אנגלים, אני לא נתבקשתי לכתוב שום דבר. הוא המפקד. אבל, כן, המפקד הראה לי, נתן הוראה להראות לי את זה. אז אני הוראתי, אני הוראתי שהוא שכח כל מיני דברים, אבל אני לא נתבקשתי, אני לא אמרתי שום דבר. והוא רצה, למה הוא נתן? כי הוא שיבח אותי מאוד מאוד. הוא רצה בשביל פעולות הנוספות, ובאמת היינו בפעולות נוספות, הוא רצה שאני ארגיש טוב כלפיו. הבנתי, אז הוא שיבח אותך, ובעקבות זאת קיבלת את הצלב? כן, מה? בעקבות זאת, בעקבות ההמלצה של... קיבלתי את הצלב, ואחרי הייתי בעוד פעולה. תספר על הפעולה השנייה. כן, פעולה השנייה הייתה רק יום אחד, לא, שמונה ימים. שמונה ימים. קצרה מאוד. באנו לשם, והתחלנו לארגן את האנשים, והיו עם הרבה נשק, ונתנו את הנשק לכמה אנשים. בקיצור, אחרי, והגרמנים ירו עלינו, ואנחנו לא ידעו למה הם ירו עלינו, והתברר שבריטי אחד בא לישון אצל העיקר, אז העיקר אומר, רוץ מהר היום, אתם בורחים על דרומה, כדאי לך רוץ לו. אז הוא רץ איזה 9 קילומטר בדרכים, לא דרכים, כדי להגיע אותנו, וכשהגיע אלינו, קפץ למעלה דרך הגדר, ויצא על החוף כבר, וגרמני שהיה שם, במקרה, חייל גרמני ששמר על אלה שמתקנים טלפונים, ראה מישהו קופץ, והיה עוצר לילה, התפתח באש, אנחנו לא ידענו מי זה, אולי הגרמנים כבר יודעים עלינו. וזה היה, ובסוף אנחנו באמת יצאנו, והגענו עם הזוג הזה שסיפרתי לך, שסיפרתי לכם, והגענו למקום. אז זה היה משימה של 8 ימים רק? המשימה השנייה? באזור אחר או באותו אזור שכבר היית? באזור אחר, יותר צפונה. יותר צפונה. כי גם הקו החזית עלה צפונה. גם המלחמה הייתה קורית. כן, גם היה קו החזית. ואז אמר לי המפקד של זה, יש לי חדשות לא טובות עליך, אז לפי החוק אתה מוכרח לנסוע הביתה לחופשה. אני רציתי לנשק אותו. חדשות נוראות. ואז אני נסעתי, אני פחדתי כל הזמן לשאול אם יש לחי או לא. מפני שאם אני אומר את זה והוא מההגנה, אז ודאי, אז מוציאים אותי משם. אתה שרוף. אז אני מאוד נסערתי ולא התייקרתי עם אף אחד. באו כל מיני בחורים מקיבוצים, אני אמרתי. ושם הכרתי עוד קודם את הבחורים, עוד קודם טסתי יחד עם הצנחנים של הסוכנות. כשחזרתי בפעם הראשונה, טסתי עם האמא הזה של הסוכנות. אחת מהם נמת, חבר טוב שלי, נהרג. איפה נהרג? שם? כן, הוא יצא לפעולה ולא חזר. מי זה? רייס? מה? מי זה היה? לא, מי זה היה? אבא ברדיצ'ב? לא זה. לא אבא ברדיצ'ב? לא, אני אסתכל על הספר, אז אני אגיד לך. אתה פגשת את חנה סנש? כן, אז כשחזרנו, כשאני חזרתי מהפעולה הראשונה הגדולה הזאת שסיפרתי לך, להם, אז אני... רואה בחורה כזאת יפה, יושבת
ומחכה, אמרו שאני הולך לאכול ארוחת בוקר. אמרתי, היא לא אנגליה, אין באנגליה בחורות כאלה. הוא או היווניה או שלנו. אז אחרי שאכלתי, אמרתי לה, את שלנו או שלנו או של חברינו? אז היא אומרת לי בעברית, מסתבר שאני משלנו. אז התחלתי לדבר ולדבר שהיא יוצאת, אז אמרתי לה, אל תפחדי, אני באתי, אני בא משם, זה בסדר, זה אפשר להחזיק מעמד, זה לא נורא. יש גרמנים, אבל אפשר להימנע. היא הציגה את עצמה, היא הציגה את עצמה כחנן. אני פשוט רציתי לתת לה אומץ, היא בכלל הלכה למקום אחר. היא הלכה להונגריה, היא הלכה ליוגוסלביה, הונגריה. אבל הייתי על העיניים שלה שהיא ממש רוצה לחבק אותי, שאני אומר לה, אל תחשבי שהגרמנים מחכה לך, יש להם צרות אחרות. עודדת אותה. כן, והיא נעלמה יותר לרעי. את מי עוד פגשת מהצנחנים שאתה זוכר? או, פגשתי הרבה. הם כולם היו איתך במטוס שחזרת מהחופשת מולדת הראשונה. כן, זה חביבה. חביבה רייק. אותה הייתי הרבה זמן מפני שהיא אולי חודשיים חיכתה בברי לצאת. עד להצנחה. אז הייתי אותה הדי הרבה. אבל היה בחור נהדר, כזה נהדר, ששכחתי את שמו. שגם הוא נהרג? שהוא נהרג. אני מספר בספר, אפילו נתן צילום יחד איתו. רשנצו סירני? לא, סירני בא גם כן, זה חוט, אבל זה לא הייתי. לא הייתה. כן. אבל הבחור הזה כזה נהדר, אני מצאתי את אשתו בקיבוץ. אני שלחתי לה צילום ביחד. ואחרי היחיד שהיה לי, לא עשיתי היתק. ואחרי שכתבתי את הספר, כתבתי לה, והיא שלחה לי את זה בחזרה. הבנתי. וואי, עשתה היתק, אני לא יודע. עכשיו, אז אתה יצאת אחרי הפעולה הראשונה באיטליה, חזרת לחופשת מולדת. לא, אחרי הפעולה השנייה. הפעולה השנייה. חזרת מחופשת מולדת. והתברר שיש לחי, והתברר שיש משחק שם. את מי פגשת מלחי? מי היה הקשר הראשון שלך ללחי כשהגעת? שלמה פוסנך, שהוא היה ידיד שלי. עסוק תקף נודע, הוא היה בא תמיד לקרובי. על מתי אנחנו מדברים? על איזה תאריך אנחנו מדברים? כשאתה יצאת לחופשה לארץ. על איזה תאריך מדובר? פחות או יותר. תחילת 45. מדובר ב... בספטמבר, משהו כזה. ספטמבר 44? כן. הבנתי. עכשיו, מתי אתה מעורב בלהביא את המשדר? את המשדר בפעם השנייה, לא, בפעם הראשונה. ראשונה. תספר לי איך הגיע המשדר לידיים שלך. לא, בפעם שנייה. בסדר. איך מגיע? היה לנו מחסן שם, מחסן גדול של כל מיני דברים. אני קצת שוחחתי עם האמא הזה, הוא רצה לדעת איך המכשירים האלה שהוא מכין לנו, איך הם מתנהגים בשטח הגרמני, אולי יש לי תלינות, אז אני צריך לומר לו וכו' וכו', וככה התקבלתי. ושמתי, יש כל כך הרבה שם, איזה עשרה משדרים, והוא היה יוצא, לפעמים היה נועל, לפעמים לא היה נועל. אז היה שם איטלקי, מבוגר מאוד, מבוגר מאיתנו ב-20 שנה לפחות, קומוניסט שעזר לנו מאוד, היה גם בפעולות. אז אני אמרתי לו, הוא עזר לי גם לבנוב את הנשק שאני הבאתי. הבאת גם מאיטליה נשק? מאיטליה שאתה נשק, ומסרתי את זה פה לאיזה חברים ש... בקיצור, הוא אמר לי, אני מדבר עכשיו על איזה נושא. על המשדר, עכשיו. כן, ובכן, המשדרים, ידעתי שרציתי את המשדר. והם היו משדרים איזה 8 לפי העיניים, אולי יותר. ראית על המדף. כן, על המדף, כן. ואנחנו איבדנו את המשדר מפני שהגרמנים מצאו את המשדר שלנו אז כשהיו היריות. ואז אני אמרתי לסילנצי, סילנצי שמה, אתה עומד פה ואני אתן לך זימן ואתה מוכרח לדבר עם המחסנאי.
והוא מאוד אהב אותי, ואני מאוד אהבתי אותו. הוא ידע שאתה רוצה משדר? כן, כן. הוא ידע למה? נשק, הוא גם ידע נשק, הוא גם עזר לי עם הנשק שלי. הוא ידע שאתה איש מחתרת או שהוא לא... הוא ידע שאני איש מחתרת, הוא... אבא שאהבנו את זה. אבל הוא לא ידע שאתה לחי או הגנה. הוא היה חומוניסט, ככה יגיד. אבל הוא לא ידע שאתה לחי או הגנה. לא, לא הבין בזה הבדלים בכלל. אז אתה אמרת, אנחנו צריכים את זה לעם ישראל. לא הבין בהבדלים בכלל. אמרת שאתה... הוא אהב יהודים ואני אהבתי אותו. אז אתה אמרת לו, תעסיק את המחסנאי. אתה, דניאל הסימן, אתה סימן מוכרח לדבר עם האיש הזה, לשוחח. תמצא לך איזה נושא חשוב שהוא יהיה כדאי לשוחח איתה, שאני הולך לגנוב משהו. ואז... לא יכולתי למצוא, הוא כנראה שינה את המקומות ואני הייתי מצבני מאוד ואז אני מצאתי את זה ואני עטפתי את זה במגבת שהייתה איתי ואני יצאתי ואני ראיתי עוד את המחסנאי אולי במרחק של 20 מטר. איזה גודל זה היה המשדר? עכשיו היה בגודל, היו שני חלקים, אני לא יודע אפילו מה שיש בזה, אבל היה אחד ככה די גדול, הייתי אומר 40 סנטימטר, 30-40 סנטימטר, והיה אחד דק שהיה 80 סנטימטר, לא יודע. אני לא ידעתי, אבל אני אספתי את הכל. במגבת? במגבת, במגבת גדולה שהכינה אותי, ואני יצאתי, ואיך שומרים על זה שם, אבל ידעתי שבעוד יומיים אני עוזב, אבל יומיים, אז גם כן סילנסי, האנטלקי עזר לי קצת, הוא אדם נהדר, אני ראיתי אותו אחרי המלחמה, אני הייתי על קבר שלו, כשהודיעו לי הקרובים שהוא מת, אני נסעתי על הקבר שלו. הבנתי. אז איך הוא עזר לך להחביא את זה ביומיים האלו? הוא, ביומיים האלה הוא לא עזר לי בכלל, אבל לגמור את זה, הוא עזר לי כחת. אז איפה אתה מסתיר את זה ביומיים האלו? אני שמתי את זה מתחת למיטה שלי, מתחת למיטה של חבר שלי, אבל אני כל זמן מסתכל, אבל לא היה כל כך מעניין להם. היה יהודי שהיה איתנו יחד, היה יהודי שגם נשאר עד הסוף מלחמה, שהוא עשה היום כן פעם פעולה נגד הגרמנים, ואחר כך יותר כן לא לקחו אותו. אז אני שלחתי לו את הספר כמובן. הוא חי. ואני יצאתי עם הזה, והבעיה היה, ואני מסרתי את ה... ואת ה... משדר. ואני מסרתי את המחשב הזה. משדר. משדר הזה לאיש אצל, ידיד, פרנקו, ידיד הונגרי, ידיד שהיה גם כן בצבא, אבל לא בכלל לא ביחידה הזאת. אז הוא אמר לי, שמע, יש לי, אמרתי, לא אמרתי, מה אם הוא צריך? משהו, אני צריך להביא, עכשיו אולי נשק, אולי משהו, אמרתי, תן לי איפה לשים את זה, זה מקייר. אז הוא אומר, יש ידידים, הם ישפחו לך את זה. רגע, המחסן שממנו גנבת, לקחת את זה, זה היה באיטליה או במצרים? זה היה באיטליה. באיטליה, איך אתה מעביר את זה למצרים? עד מצרים כמעט שלא היו חיפושים. לא היו חיפושים, לא זוכר. שמת את זה בקיטבג שלך, במזוודה? לא, אספתי במשהו, והיה לי מהיום שם, היו כל מיני מזוודות שבבד, לא מזוודות ביוטיוב, זה מין שקים כאלה. תיקים. כן, אז אני נסמתי בזה וזה, ובאתי למצרים, ואמרו לי שאני אשן במחנה צבאי, ואני לא רציתי לישון במחנה צבאי, כי אני פחדתי שהם יגנבו לי את זה, ימצאו את זה. אז בקיצור, אני נתתי את זה לפרנקו, ופרנקו נסע את זה ליהודים שגרים במקום זה וזה. במצרים, יהודים מצרים. והמזל היה שאני הוצאתי את זה מהר, מפני שסדובסקי ידע את המקום, ואמר את זה לבריטים, והבריטים חיפשו, ולפעה לא היה שום דבר. סדובסקי ידע שיש את המשדר? אני אמרתי שיש לי משהו סודי. אהה. אז אצל איזה... למה אמרתי? שאם משהו קורה לי, שמישהו ידע, אני לא עלה לי דעתי שהוא ישבור, ישבר. כן. אז הסתרת את זה אצל איזה משפחה, כמה זמן זה היה שם אצל המשפחה הזו? הייתי אומר שבועיים, 10 ימים. 10 ימים. ואיך זה מגיע לארץ ישראל? כן, אני באתי אל האנשים האלה. והם נתנו לי את זה,
ואני הוצאתי את זה בצורה כזאת שאני כתבתי על זה וזה, שאני שמתי את זה לחוט, אבל על יד, על ידי, ואני לוקחתי תעודה, קיבלתי נעודה מה... זייפתי חתימה של קולונל בריטי הכי גדול שלנו. והוא נתן לי כאילו שהייתי בפעולות ושהתייחסו אליי יפה וכו'. וכשבאו את פספורט, מכל מספורט, אני הראיתי קודם כל, אז הסתכלו עלי ככה, ופה היה לי... את הצלב? פה היה לי... את האות. כן, פה היה זה, ואני, והם, ואני אמרתי, this is one, shall I show you? הוא אמר, no. לא איבדת את קור הרוח. תשמע, זה היה יותר מזל מאשר שכל. עכשיו, איך אתה מזייף את המסמך? היה לך נייר מכתבים? אני אצל אישה אחת שעזרה ללכי, היא לא הייתה, הייתה בארץ כבר. אבל בעלה עזר לי, נתן לי מכונת כתיבה, ואני תקתקתי מכתב של קולונל שלי. שאני הייתי בפעולות נגד הגרמנים, והם מתבקשים להתייחס אליי יפה. על איזה נייר מכתבים? על נייר רגיל עם חתימה שלי. נייר רגיל? כשביקשו לראות בספורט, אז אני בטעות. כאילו, נסיתי קודם, אז פעם שנייה, כביכול הם ביקשו את המסמכים, ורק אחרי פעם שנייה לראות את החפצים. ופעם שנייה כבר הסתכלו איזה חפצים הם זו. אז פעם שנייה אמרתי, this is mine, shall I show you? הוא זכר את המכתב שראיתי לו שעה לפני כן. הוא אמר לי, no. יפה. ובאתי ארצה ויש לכי פוזנר שיש לו חנות על יד התחנה, ברכבת היורד, אני נותן לו את זה. בתחנת רכבת בתל אביב? לא, זה היה בחיר שהייתה. הייתה פעם לא איפה שהיא עכשיו. לא, אני יודע, בתחנת רכבת בתל אביב. החבר שלי ברחוב מאלנבי, יש חוף קטן ששכחתי את שמו, יש חנות, וזאת הייתה חנות שלו. לבונטין? מה? לבונטין, משהו כזה על יד זה, כן. ואני נכנסתי לו את זה, ובאותו ערב אמרתי ליצחק שמיר, יש לי תחנת שידור אצל שלמה, אמרתי שלמה, שם היה שם אחר, ואמרתי זה, ותראי מה זה פנטזיה של בני אדם, הם לא ידעו שאני הבאתי. אז שני אנשים אמרו שהם בנו את זה, אנשי לכי, הם לא שיקרו, הם ניסו לעשות, אבל זה קשה לעשות חלקים כאלה. מי הרכיב את זה בתוך מזוודה? מי הרכיב את המחשדר שלך בתוך מזוודה? אני לא יודע, הם לקחו את המזוודה. אני חושב שזה אלכס. יכול להיות, יכול להיות. זה לא עניין לי, אני לא הייתי שם. אני לא הייתי שם. ברור. מה אתה אומר על המשדר הזה? עשה עבודה טובה המשדר? כן, טוב, גאולה כהן שעבדה בזה וכו'. ואני... אני ידעתי שזה יהיה דבר גדול. זה באמת היה דבר גדול. היה דבר גדול מאוד. אז אתה מגיע... הבאת את המשדר? יש לי כאן, אם זה מעניין אותך, יש לי כאן דין וחשבון סודי של הבריטים, איך הם מצאו את המשדר. כן, אני ראיתי את התמונה הזאת בספר שלך, את המשדר הזה מצולם בספר. כן. זה מהדין וחשבון הזה. כן, דין וחשבון. זה יש לי שום של איזה 8 עמודים או משהו כזה. ונתן לי את זה בריגדיר. אחד הגבוהים, והוא אמר לי, כן. הם מצאו את זה על הגג ברחוב השומר, בתל אביב. הוא היה אדם כזה, הוא סיפר לי שההגנה, מה שעשה, הרגה האדם שלנו, שאנחנו חשבנו שזה היה מקרה. אז הוא אומר לו, אתם יודעים שהרגו אדם שלנו? אז אמרתי, לא ידוע לי. כן, איך הם הרגו ביהו בו? לא. חטפו אותו מתחת לרכבת, הוא אומר לי. כן? דחפו אותו מתחת לרכבת. כן. ויש לי חבר. על מי מדובר? מדובר על בחור שאת שמו אני לא זוכר, אבל שמה אני מוסר. מופיע בספר, זה מופיע בספר. שהם באו ואמרו, אוח, אקסידנט כזה, או מישהו נפל. הם דחפו בחור איש לכי בתחנת הרכבת. ההגנה, אנשי הגנה. וזה אמר לי, הקולונל הבריטי. הראש המולשת הבריטית בארץ. בארץ.
תגיד לי בבקשה, אתה גמרת, היית בביקור מולדת, מה קורה, מתי אתה מסיים את התפקיד שלך? אני הייתי, יש, אני אמרתי יצחק שמיר, יש לכי, אני חוזר, לא איך תסתדר, אז חזרתי וזילייפתי בעצמי. תעודה של הופה שאני חולה עיניים ויש, ואני עומד להתעבר. והם שחררו אותי מיד. אני באתי לאיטליה ליחידה שלי. ומאסרתי להם את זה, ואמרתי, I'm getting blind. With no treatment, I'm getting blind. זה עלה לך בראש? זה עלה לי בראש, בראש החולני שלי. איזה רעיון. והם תקף, אין מה לעשות. הוא עוד לקח אותי, הנבזה הזה, המפקד שלי לקח אותי, לא תפולה אחת. הוא אומר לי, יש לך לך כל, לפי החוק אתה צריך להיות יחדם לך שבוע, אני צריך אותך. ולקח אותי לאיזה פעולה טיפשית. ואז אני חזרתי, אמרתי ליצחק שמיר, אמרתי לך שאני אעזור, הנה אני חזרתי. יפה. ולא רק אני חזרתי, אני כתבתי לדוד שלי, שיש לי להעלת עיניים, למה אתה... לא, לא זה היה אחר כך. אתה מקדים את המאוחר. כן. אז אתה משחררים אותך, מתי אתה שוחררת? באיזה חודש? אני שוחררתי... מתי היה שמולביץ' היה... זה אולי חודשיים אחרי משפט של שמולביץ'. חודשיים אחרי. כי באתי לחופש, זה היה משפט של שמולביץ'. הבנתי. זה היה משפט של שמולביץ'. הבנתי. אז זה תחילת 45. כן. תחילת 45. אז אני הייתי בארץ, עשיתי כמה קורסים לכתבי סתר, ועוד כמה דברים הייתי בפעולה, שנגד, פוצצנו מכוניות גרמניות, בריטיות. איפה? על יד, באיזה מקום שלא ידוע לי, אבל זה כשנסענו, עשינו נסיגה, אז הבנתי שאני בבני ברק. אז זה צריך להיות שם בסביבה ההיא, שכבנו. ובחורה הייתה מפקדת הזה, ולא רצו, כי אתה נסוע לאמריקה, זה יותר חשוב. לא רצו. אז אני קרסתי כל זה, אמרתי, מה אני אגיד באמריקה? אנחנו לחמנו כשאני לחמתי, צרקתי על נתן, ונתן אמר לי, טוב, תגיד, אבל אני לא אתן לך יותר מהפעם אחת. אז יצאת לפעולה הזאת. ויצאתי את הפעולה הזאת, ואמרו לי מיד, יותר שלא תבקש אפילו. נכון. מפני שתסתכל כמה תועלת תביא לנו באמריקה וכמה תועלת יהיה לך מפעולה. אז אתה הודות למחלת עיניים שלך ולניתוח שאתה צריך לעבוד באמריקה, אתה כותב לדוד שלך, כן. ואתה מגיע לאמריקה כן. בדור. לא מיד, כי הם ידעו שאני הייתי בבית הסוהר, הם לא רוצים להתיד, והבן דוד שלי נוסע ללונדון ומדבר עם בבין. ואומר, אתם מתביישים? אדם שהיה בפעולה של אלוהים להציל אתכם, בבית שהעביר הוראה ואומר לי, ב-CID אומר לי, שכתי את השם, קיבלנו הוראה מלונדון. שלחו אותך. לשחרר אותך, אם לא הייתי. מתי אתה היית בקניה? אחרי זה שנסעתי, אז כעבור חודשיים בלטרונה הייתי בקניה. רגע. אתה פה משהו חסר. כן. מתי אתה נוסע לארצות הברית? מתי אני נוסע לארצות הברית? אני נוסע לארצות הברית. אחרי שהייתי באריתריאה ובסודאן, שנה ומשהו, שנה וחצי, ואז אני משחרר, ואז הדוד שלי משחרר. חסר לי פה הקטע של איך אתה נתפס. אני נתפס בצורה כזאת שסדובסקי מסר אותי, והאיש הזה שדיברתי איתו בבית קפה, שבולים הייתי שולח לו, הוא שבא אליי. הוא עצר אותך. כן, הוא קיבל את הכתובת מסדובסקי. יש לי את הדברים מסדובסקי, יש לי השם, הכתובת שלי ישנה שלו. אז הוא בא ועוצר אותך, איפה אתה היית באותו זמן? הייתי אצל קרובים שלי, גרתי אצל הקרובים שלי. אצל הקרובים שלך בתל אביב? כן, בתל אביב, ובאו ועשרו אותי. וראיתי שיש להם עוד אדם, ויש כלב, אני ראיתי שאני לא אברח. היה להם כלב כזה. מה? ואתה, מתי אתה מתחיל, אז אתה נשלח לאריתריאה? אני יושב בחודש וחצי בלטרון, ואז שולחים אותי לאריתריאה. קודם לסודן. החודש וחצי היה בזמן אחר. אני חושב, אני... כן, נכון, אני הייתי חודש וחצי ושולחים אותי לסודן, וכבר חודש
משחררים, משחררים, מוציאים אותי מפודן ולחקירות בקהיר. והייתי שלושה חודשים, זו הייתה ההתרשמות הקשה ביותר שלי, שלושה חודשים מהיום ישבתי בלי עיתון, בלי ספר ובלי לדבר עם אף אחד. וחוקרים אותך בזמן הזה? רק פעמיים, רק פעמיים קצר. פעמיים. אז היית במין... במין עונש כזה, עונש, שאני אפתח צינוק, את... צינוק. שאני אשבר ואתחיל לדבר איתם. וזה לא עזר. הוא אמר לי בסוף, תראה כמה שנשארנו ואתה שותק. כן. ואז, רק אז שלחו אותי לאריתריה. כן. היה לך איזשהו סיפור עם איזו התאבדות בחדר על יד, באיזה תא יד? כן. סדובסקי התאבד, אני לא ידעתי את זה. אני לא ידעתי את זה. ופתאום הם עשו טריק. לדעת אם אני קיקחתי את הסקיל שלו. הם דיברו, אבל אני לא ידעתי שזה טייפ רקורדר. הם הקליטו את זה. אתה ידעת שזה טייפ? אז אני ראיתי, לא. אז לא הייתי. אז אני אמרתי, הנה הוא יושב פה, ואז צעקתי לו בעברית, צעקתי לו, שמע, תגיד להם ששקרת, יעשו לנו משפט, אולי כולנו נלך לבית הסוהר להמון שנים, תגיד להם ששיקרת, לך הם כבר לא יעשו שום דבר, תגיד להם, וצעקתי, ולא ידעתי שהוא תלה את עצמו, ושלמחרת היום יש לוויה, ואני גם שוחררתי מהמקום הזה. הבנתי. אז אתה מגיע לאריתריאה? אני מגיע לסודן. לסודן, סליחה, לסודן. ומתי אחרי זה למעצר? ואני יש לו מזייף תעודה, איזה מרידור רוצה לברוח, וחבר שלי מהעיר שלי, הוא אומר, שמע, אני רוצה לברוח, אין לי תעודה. אמרתי, אני אתן לך תעודה שכולם ידעו שזה רשמי. ואני אמרתי לו את הסימנים הסודיים. איך אז, ידעת את הסימנים הסודיים? שאני הייתי בתוך העניינים של הבריטים. מה זה למשל לי, סימן סודי? אז הוא אומר לי, בשביל מה הבריטים רוצים? אמרתי, כי כל אחד יכול לזייף באנגלית לכתוב משהו, אז הם לא יאמינו, אבל כשיראו את הסימן... מה זה הסימן הסודי? מה זה הסימן? אני כבר לא זוכר. זו הייתה מילה מסוימת שעומדת במקום, במקום הזה והשלישי, משהו, הבנתי, אין לי יודע. הבנתי. מילה וזה, מסוימת שמופיעה במקום מסוים זה סימן? מילה מסוים, כן. כן, וזה הסימן. וזה הסימן. אז כשתפסו אותו אמרתי, הסימן שלך נהדר, אבל תפסו אותי גם, ממש. אז אתה עוזר למרידור עם איזה מסמך שיפתח לו דלתות. בקיצור, אני, משחררים אותי, הייתי שנה וחצי, משחררים אותי להציל את העיניים. כי אני כתבתי כל זמן, העיניים, העיניים, העיניים. למה כתבתי כל זמן? כי אם בודקים את התואר, אז רציתי ש... ידעו. הם כולם רפיקים היו. כן. אני לא הייתי טיפש. כן, אבל גם הם לא היו טיפשים. נכון. אז אתה אחרי, כמה זמן היית בגלות, נקרא לזה? כמה זמן היית בגלות, סך הכל? הייתי שנה וחצי. שנה וחצי. ולדוד שלך אתה כותב? כן, כולל אני היום בקהיר. כן. ואתה כותב לדוד שלך, והדוד שלך משתדל? לדוד שלי שאני לומד להתאבר וכו' וכו', ושאני לחבתי, הוא תקב, הוא... הוא גייס את כולם. יש לי בן דוד שהוא יורר הדין, והוא נסע ללונדון, והוא סידר פגישה עם בבי. ובבבי הוא אמר, תראו, האיש הזה שעסק את זה, אתם... בבי אמר, I לא יכול לדעת את זה, אני אסתכל על זה. וכשהייתי כבר, הוא לחץ לשחרר אותי. וה-CID לא רצה, אני יודע את השם של הבן אדם שסיכר, שחקר אותי. אני באתי אליו לאנגליה, הוא אומר לי, אני מכיר אותך, אתה איש לחי, אני לא רוצה לדבר איתך. אז אני אמרתי, אתה יודע מה שאני עשיתי לאנגלים? אני באיטליה, הצלתי חיים של 150 בריטים. ביום אחד, בלילה אחת, אנחנו העברנו אותם. אתה יודע מי אני עשיתי בשביל הבריטים? אני עשיתי יותר בשביל הבריטים, יש אתה עשית בשביל הבריטים. והוא לא, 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 לא היה, הוא ראה. למחרת הוא תקף, כבר שור, הוא תקף, סילק אותי. תקח אותי במכונית שלו וסילק אותי. זה היחיד, היחיד שלא לא רצה לעזור לי. זהו, נגמר? יופי, שוט, תפסר. נראה, אתה יקח אותה. אז אני אחזיק את זה. תודה. אתה
עושה מאמצים להגיע, להשתחרר קודם כל מהגלות, ואפילו הבן דוד שלך בא ופגש את דווין כדי לעזור בשחרור, ואתה באמת מגיע יום אחד פקודה לשחרר אותך ולהחזיר אותך לארץ ישראל. אתה בטח כששחררו אותך, אתה התחייבת להפסיק לעסוק בטרור וכל הדברים. לא, לא ביקשו שום דבר. לא ביקשו. כן, כן, ביקשו, כן, להיות בבית, בלילה. היית צריך אולי פעם בשבוע לבוא לחתום אולי? כן, עשיתי את זה כמה פעמים, אני לא יודע באיזה תקופה, כן, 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 זה נכון. איך אתה מגיע בסופו של דבר לארצות הברית, לניתוח? אני... זה לקח קצת זמן מפני שהאמריקאים לא רצו לתת לי את זה, את ה... את הביזה, ואז הדוד, הבן דוד שלי, העורך הדין, יש לי את כל הקורספונדנציה עם הממשל, הממשל האמריקאי, והוא אמר להם, אני סיפרתי, אני כתבתי לו שאני הצלתי קצינים בריטיים, אז הוא כתב להם על זה, וכתב להם כל מיני דברים, והלך וראה באופן אישי את האיש שהוא הממונה על כל האימיגריישן ל-United States. והאיש הזה אמר, יהיה בסדר, אני אשתדל, נראה. וזה יקח לי הרבה זמן, זה לקח אולי יותר מחצי שנה, 13 שנה. ואז אני קיבלתי את הוויזה, ובאתי, באתי אליי. איך הגעת לארצות הברית? מה? איך הגעת לארצות הברית? באונייה. באתי, ביום אחרי שהאצ"ל התקיף את עכו. את עכו. זה היה במאי 48. למחרת באתי. למחרת הגעת. רגע. מי מימן לך את הנסיעה? מי מימן? הדוד מאמריקה שלח לי כסף. שלח לך כסף. אתה בשביל לקבל... צריך להציל את העיניים. את העיניים. אתה היית אצל דוקטור, אצל איזה רופא קיבלת את ה... אשכול, כשעזרתי מהגלות, הם עוד לא האמינו לי. ושלחו אותי לדוקטור טיכו. טיכו. ואמרו לי, תשמע, אתה הולך, אתה לא פותח את הפה, אתה שותק ואום בטק לך, אתה לא אומר לו חצי מילה. נכון. ושניים באו ואני אסתכל, לא, אין דבר. אז הוא בדק, ואני מנסה לומר לו, והוא אומר לי, אני יודע, אני יודע, איך הוא יודע? אז לא קודם, אני ניגשתי בבית הסוהר לשוטר יהודי, ואמרתי לו, שמע, אני לא יודע מי אתה, אתה מוכר להציל אותי. תתלפן בתל אביב, במצווה שאני נותן לך, אמור להם שמחר אני אתן איתו. אצל טיכו. טיכו מוכרח לומר שיש לי מחלת עיניים. והוא צלצל. למי הוא צלצל בתל אביב? מה? למי הוא צלצל בתל אביב? בת דודה לוית, פולה לוית. ופולה לוית טלפנה לירושלים אל ידידה מאודסה. והידידה הזאת בעלה, שאחר כך נהרג, ראש הדסה. הוא צלצל לרופא. יסקי? מה? יסקי? כן, כן, כבר נו. יסקי. זה היה מנהל בית החולים שנהרג בשיירה. אז הוא צלצל לדוקטור טיכו. אז אני אומר, אני לא ידעתי את זה, אז אני אומר לרופא, אני אומר, אני יודע, אני יודע. אני בבית זוהר, אני יודע, אני יודע. ואז... הוא כתב לך דין וחשבון. כן, וגם ביומיים שחררו אותי, ואז אמרתי, קיבלתי את זה, אז חיכיתי עוד כמה חודשים לוויזה, כמו שסיפרתי, לא רצו לתת לי, וכשבא לי לדוד לאמריקה, הדוד עשיר מאוד, עם לב של זהב, מה שביקשתי היה נותן לי, ואני אמרתי לו, דודי היקר, אני בשיחות הים היהודי, אני לא עושה שום דבר יותר. אני באתי, אני מודה לך מאוד מאוד, אני רוצה להיות, לטפל במחתרת. אתה, כל הנסיעה הזאת הייתה במטרה שתשמש איש הסברה שם בארצות הברית. שתארגן מה שאני מבין. זהו. מי
הראש של מי היה בעניין הזה שאתה תהיה איש ההסברה? זה היה של נתן ילינמור? של נתן ילינמור. נתן ילינמור. הוא תדרך אותך? הוא תדרך אותך? נתן ילינמור. נתן ילינמור אומר, האמין בי, אופן יוצא מן הכלל. כן. דיברתי שבע שפות. הייתי יודע להתבטא, הייתי יודע לבטא את עצמי. יש לי פרק, אני יכול לומר שנלחמתי נגד היטלר, יש לי כל הפלוסים. עכשיו, אתה, התפקיד שלך היה רק לשמש כמסביר או גם כמגייס? לעשות מה שאני מבין. מה שאתה מבין לתועלת המחתרת. לא קיבלתי בכלל עדויות ספציפיות. לא קיבלת. אבל היו שם עוד אנשי לחי בארצות הברית. הם כולם באו אחריי. אחריך. אני הייתי הראשון. אתה היית למעשה כשליח מטעם לחי הראשון אתה היית. נכון. ואתה, היו לך כמה פעולות הסברה מעניינות. נכון. ספר קצת עליהם. ראשית כל סידרתי דרך ידידים שהיו לי שם, סידרתי אסיפות עם של 100 איש, לא יותר ביקשתי. אני הייתי, הם לא ראו אותי, אני הייתי מאחורי פרגות, אבל כדי לראות אותם עשיתי קור קטן והסתכלתי לראות אותם. דיברתי איתם והיו שם נוער, כי אני יודעתי בדיוק מי יודע, כי ידעתי מי יוזמן. ואני, באמת אנחנו הרגלנו את הנוער הזה. היה נוער נהדר שבא חלקו ארצה. והם היו, חלקם היו גם ביתרים. והם אהבו ז'בוטינסקי, אהבו שהם היו... ואני אמרתי לו, הריף שהערתי לעצמי, הריף שהיה לנו עם ז'בוטינסקי לא נוגע להם. הם, אנחנו, הם רצו להילחם למען הארץ, אני אתן להם אפשרות להילחם למען הארץ. את המוטיבציה, את הזה. ובאמת הם באו, והם באו כבר על ידי מדינה יהודית כמעט, זה כבר... הבנתי. אבל אתה הוצגת, האספה הזאת הייתה שבה מגיע פה ביתרי, לא, שמעלה איש לחי, לוחם חירות ישראל. לוחם חירות ישראל. אבל הבולשת האמריקאית ידע מי אתה. מה? הבולשת האמריקאית ידע בטח על זה. אינני יודע, אין לי מושג. אין לך מושג. אין לי מושג. אבל... כי זה לא היה בסודי סודות, זה לא היה... כן, היה לו משרת עם שלט. American Friends of the Fighters for the Freedom of Israel. זה אמריקאים כאילו לעשו, לא אני. והראש היה בחור מאמריקאי. הבנתי. אני הייתי לא עצמי, אני הייתי behind the scenes. הבנתי. אני הייתי מאחורי הכאילו. איזה אירוע... היה הכי דרמטי בפגישות שלך, עם עיתונאים. שמה? כן. הידוע הכי דרמטי היה שאני, שאני, הייתה לך מסיבת עיתונאים. כן, שאני, שיוגן לו איזה מסיבה גדולה, שהיו, שהוזמנו שמה כל בי כוח של כל העיתונאים. עיתונאים. ושמו, וקורף עשה לי את זה, רוב כזה, והוא מאחורי דלת, חצי פתוחה וחצי סגורה, אני גם לבשתי איזו חליפה אחר, כי עשו צילומים וכו', ובאו בערך איזה 25 עיתונאים, אני לא ראיתי אותם. לא ראית אותם. לא ראיתי, וחזקתי ממאה ותקף סגרתי, כי לא רציתי שיראו אותי, והם שואלו אותי כל מיני שאלות. ואני הופעתי בערך למחרת ב-15 עיתונים אמריקאיים. והנה, יש פה תמונה... זה ניו יורק טיימס. יש פה תמונה מה... זה ניו יורק טיימס. כן, עכשיו, הצגת, המאמרים היו אוהדים, מגלים הבנה... הם לא היו נגדנו. לא היו נגדנו. לא היו נגדנו. יש כאלה היו... ברזרבים, והיו האלה שהיו במופק, התאפקו, והיו שנתנו בדיוק מה שאני אמרתי, בשמי, כמובן. כן, אבל זה היה, הוסיף לנו הרבה כבוד, מפני שלהיות בניו יורק טיימס, על חצי עמוד עם צילום, זה לא דבר פשוט. בהחלט, בהחלט. עשיתי רושם טוב, ידעתי. כן. מה שאלו אותך? איזה שאלות קשות שאלו אותך? בטח שואלים, צריכים לשאול אותך שאלות. הם היישק שאלו על הטרור. אז אני אמרתי להם שאין מלחמה בלי טרור. אין כך, זה לא מלחמה של תותחים נגד תותחים. להם יש נשק, יש להם כל מה שצריך, יש להם מכוניות, יש להם בנטנק, יש להם הכל. לנו יש מה. חוץ מהצעקה היהודית יש לנו רק
קצת אקדחים. אז זה נקרא שאנחנו אלפי אליהם. זה לא עושה לנו אלפי אליהם. הגית שלי הייתה מסוגלת. עכשיו אני כבר קצת פחות, אני יודע, אבל... אתה היית אז משופשף, אחרי שירות עם הבריטים וזה, כן. דיברתי יותר טוב מהדוד שלי שהיה 20 שנה באמריקה. כמה זמן הייתה השליחות שלך בארצות הברית? עד שקמה המדינה. עד שקמה המדינה. זאת אומרת, אתה הגעת לשם ב-47, במאי 47, ועד מאי 48? ועד דצמבר של אותה שנה. אז זה לא קמה המדינה, זה החלטה באום. החלטה באום. אז בדצמבר מה קורה איתך? אולי עוד חודש. עוד חודש. מה היה? אני החלטתי שאחרי שהייתה קמה המדינה, אני אמרתי לו, אם אין לך מקצוע. תגיד, אחרי שההחלטה הייתה, אחרי שהייתה החלטה. כי המדינה קמה ב-15 במאי. כן. אוקיי. אני החזקתי את זה עד 15 במאי. ועוד אפילו בזה, בחודש, כן, שכחתי, לומר אותו שזה חשוב. אני הייתי שולח לאנגליה, נשק. הייתי, שלחתי את הפצצה שהרגה את פארן? את פארן. פארן? אני שלחתי את הזה. איך שלחת את הפצצה? שכחתי את זה. הם אמרו לי שהם רוצים קומנסס. אני חפשתי את זה, הם התקינו מזה את... מאיפה היה לך חומר נפץ? איך לחמנו בזה? התגלגל אליך. ואז שלחתי את חומר הנפץ אל הבחור שנמצא פה בארץ עכשיו, והיה בנך, שכחתי את שכונה. חירותי? קרשון. חירותי. יעקב חירותי. זה יודע, יותר טוב ממני. ויעקב חירותי שלח את זה, ונהרק האח שלו. אח של פארן, אח של רוי פארן. כן, אני לא ידעתי נגד מי, אני חשב שזה נגד בגין. נגד בגין חשבת. אם היו בקשים, חוץ מזה עשיתי דבר מעניין מאוד. היה ארגון של חיילים יהודים, שלחמו במלחמת העולם נגד גרמניה. אני התקשרתי איתם. המפקד שלהם, הראש שלהם, היה בניו יורק ואני דיברתי איתו, ואז מה קרה? אני כל מה שיצא באנגלית, באמריקה, שלחתי, ביקשתי ממנו רשימה של חברים, והוא נתן רשימה של איזה 200 חברים. כל אחד מהם, כל שבוע, היה מקבל את העיתון שלנו. זה עיתון שאתם הוצאתם בארצות הברית. כן, בארצות הברית, בלי חתימה שמי אנחנו. בי אתם, אבל... להפך, חטפתי על המעטפה כל מיני פירמות אמריקאיות חשובות, שלא תהיה ביקורת. וכל פעם שיניתי את השם של השולח. למה? כי אולי הבריטים שפתחו לנו, אז ידעו מה לפתוח. אז כל פעם הייתי פירמה אחרת. מי כתב את החומר הזה בארצות הברית? אני כתבתי. אתה כתבת? וחוץ מזה, אני התעקתי ותרגמתי. ממה? מעברית, מהחומר שלך. איך אתה קיבלת בזמן הזה? כל הזמן קיבלתי. אתה קיבלת בדואר? כן, כל הזמן קיבלתי. קיבלת את הגרוזים? לא שלי, בשם של אנשים ש... אתה קיבלת את... אני שלחתי, זה טוב שם שנזכרתי. אני שלחתי 3 פעמים לקניה. כסף. כן. שלחתי תנח כזה, גמרה, זה נקרא. כן, כן. שלחתי גמרה. בעברית ובאנגלית, ובכריכה היה $1,000 כל פעם. $1,000 היה הרבה יותר מאשר היום. מה $1,000? $2,500, כל פעם $2,500. ובזה הם השתמשו לבריחה אחר כך. בבריחה. אז אחד הלך לאיבוד, הם לא קיבלו, לעבד. ואז אחד הם קיבלו, ואני אכלתי בתור שולח, שם שלי, כתובת של רב. אז הרבתי, תראה לי את התשובה, שנתן לי את התשובה שלהם. כן. ואז אני כתבתי סתם איזה שם, חתמתי סתם שם, והם אמרו, דיר את השם שלנו. אז ידעתי שהם קיבלו את זה. הבנתי. הלכנו כל כך הרבה, הראש עבד כל הזמן לסדר את הבריטים. יש כל מיני דברים שאני שכחתי ולא ידעתי אפילו לקנות אותם. מאיפה הכסף הזה, אלפי דולרים, זה אספת גם תרומות בזמן הזה? כל הזמן. כל הזמן. כל הזמן. כל הזמן. כל הזמן.
אנשים עמדו עם המכונית ודיברו, ואנשים שעברו ונתנו כסף. שלחתי לכל, הלכתי במהיר אחד, ששמתי דולר לכל מכתב, וכתבתי, זהו הדולר של לוחמי חירות. תחזיר לי אותו יחד עם התרומה שלי, שלך. למה? בגלל שהם לא אוהבים להחזיק כסף של מישהו אחר. אז ידעתי שיחזירו לי את הדולר עם התרומה שלך. יפה, זה רעיון יפה. יפה, הרעיון. הלכנו להשתגעת. אבל יכול להיות... בר גרוסמן קרא לי. יכול להיות גם קצת פגיעה בתואר המידות כשאתה מתעסק עם כסף. זה בלתי... זה מוכרח, אחי. זה בלתי נמנע. זה בלתי נמנע. בלתי נמנע. מה לעשות? הבנתי. המטרה היותר חשובה מאשר הפגימה. תגיד לי, אז אתה חוזר, מתי אתה חוזר בדצמבר, אתה מחליט לחזור? לא, אני לא חוזר. עכשיו, כשהייתה כבר מדינה, אז אני אמרתי, ממה אני אתפרנס בארץ? אני כבר לא, מקצוע שהייתי, לא הייתי לדוד, לדוד שלי, לא רציתי לעבוד. מה שלמדתי באוניברסיטה שכחתי, אני רוצה. ואז למדתי הסרטה. הלכתי בית ספר גבוה להסרטה. בניו יורק, ועבדתי שם ולמדתי שנה. הדוד נתן לי כסף פרידה, קניתי את המכשירים להצרטה, אבל אז היה עוד הרבה לפני ההתפתחות. היה קשה מאוד. הייתי סגן במאי ראשון של כמה סרטים, שכפי לא יודע, לא ראיתי אותם אחר. איפה, בארץ או בארץ? בארץ. להולה. במאי יהודי מצ'כיה היה הבמאי ואני הייתי סגנו ולמדתי, אבל אני אמרתי, כשהתחתנתי, למדתי, פגשתי את אשתי, התחתנתי ואמרתי לה, תשמעי, מזה לאכול לחם לא יהיה לנו. ואז פתחתי הוצאת ספרים, הוצאתי איזה 250 ספר. הוצאתי ספרים נהדרים. איך קראו להוצאה לאור? לדורי. לדורי. כן. לדורי. כן, לדורי זו האישה שגילה אותי אחרי מות אמי. אחותה של אמי שמעה את דורי. דורי קראו לה. לדורי. כן. אז אני כתבתי לדורי, ואני, עד שבני נכנס לעסק עבור 20 שנה, אני אמרתי, אני לא רוצה יותר, אני רואה את זה. אז השם לדורי, אני תמיד חשבתי שהשם לדורי זה כאילו הדור שלי. לא, זה היה שם על אישה שגידלה אותי. הצילום שלה עם בעלה ישנו שם. כן, כן, כן. אז אתה הוצא את הספרים עם אוריינטציה... הוצאתי יותר מ-200 ספרות, זה לא היה בטבעיות. עם אוריינטציה לאומית, אני זוכר. מה? עם אוריינטציה לאומית. לא רק, 10 ספרים במוזיקה. אנציקלופדיה של גדולי המוזיקה והתקורתי הם. אנציקלופדיה למוזיקה, הנה, אנציקלופדיה... מוזיקה. למוזיקה של המאה ה-20. לא, גם זה, גם זה, 3 כרכים. וביוגרפיות, ברמס, מנדלסון, שייקובסקי, בטהובן. כן, יפה. הוצאתי המון דברים, קיבלתי מכתבים כאלה אוהבים מגדולי המוזיקאים בארץ, שאני האיש שעושה את הפופולריזציה של המוזיקה בארץ. והם אוהבים את מה שאני עושה. אני כבר לא זוכר את השמות. אבל קיבלתי מכתבים, מכתבי אהבה מכל מיני קומפוזיטורים. ההוצאה עוד קיימת? מה? ההוצאה עוד ממשיכה? לא, הבן שלי מחזיק משהו, אבל הוא מחסל את זה. מחסל את זה. הוא לא אוהב את זה, כמו שאני אהבתי את זה. הבנתי. איך היו מגיעים אליך? איך היית מחליט להוציא ספר? הוצאת ספר? כמו כל מול, היו באים, היו נותנים כתב יד. והיית קורא? והייתי קורא את זה, והייתי אומר, זה לא בשבילי, או זה כן בשבילי. אז אתה קראת את כל כתבי היד? זה הכרחי, כי אולי יש שם דבר... כן, אחד מכמה ספרים מכתבי יד שקראת, החלטת להיות מוציא לאור שלו. ולא הוצאתי עוד? והוצאת, אחד מתוך כמה, האם היית... אני הוצאתי רק אחד מתוך 10. אחד מתוך 10? אולי מתוך 15, בפני ש... מה הייתי יודע? הייתי נודע שבאנגליה יצא ספר כזה וזה, ומדברים עליו. תקף... כתבת וביקשת לתרגם. כתבתי, קיבלתי את העותק. נסעתי לפרנקפורט. הייתי 3 פעמים בפרנקפורט בירידת הספרים הבינלאומי. וראיתי מה הם הוציאו חודש קודם לזה. אמרתי, זה אני רוצה בארץ. הבנתי. אני אהבתי את המקצוע הזה. יפה. יפה, מקצוע מאוד, מאוד, מאוד מעניין, המקצוע מעניין. יופי, בנימין, איך אתה רואה את המצב עכשיו לעומת מה שהיה אז? אני לא יודע את הפרטים,
אני לא יודע כמה יש לנו. המלחמה האחרונה הייתה נהדרת. אפילו של צריך לבבת גם לומר את האמת שהם לוחמים נהדר. אין להם כלים, אין להם כלים, אבל... טוב, יש להם את עזרה של העמים, של הארצות כמובן, אבל הם... לא נראה לי שהם... אני עוד לא... וואו! אני עוד לא... זהו, אנחנו גומרים כבר, אנחנו כבר גומרים. לא, לא, לא. אתם נשלחתם על ידי הרשימה המתחרה ש... בדיוק, בדיוק. לא, אנחנו מעשי ID. מה? אנחנו מעשי ID. לא יודע מה יהיה הלאה, אבל אנחנו, יש לנו מתנגד חסר מצפון וחסר המכשירים האקדמיים, המוזרים הקטנים ביותר. הנה המכשיר, התמונה של המכשיר רדיו. איזה חלקים אתה הבאת? שניים. איפה? אתה רואה אותם פה, אתה לא זוכר אותם. אחד גדול, כמו שאמרתי, ואחד ארוך. אחד גדול. אבל אני כבר לא יודע. בסדר. אני גם לא יודע, אולי גם הוסיפו משהו. בסדר. טוב, פלג, משהו היה היום. אני אעשה לכם משפט שאתם מבינים את הרוח. זה בשבילי המספר? כן, בבקשה. אבל תרשום לי... או למי שירצה לעשות סרט דוקומנטרי, כן. או למי שזה... ברור שיש ספר, אבל כשרוצים להראות את הבן אדם מעיד בעצמו, זה, הרבה, זה אחרת. אני רוצה לשאול אותך, אני עניתי לך בסדר, זאת אומרת... מעולה. אני לא רציתי... חוץ מהשמות שלא זכרת... מה? חוץ מהשמות שלא זכרת, וזה בסדר, זה לא מפריע כן. לנו, אבל את האירועים, את הרצף כן. של האירועים, את ההסבר, את המהלכים העיקריים... את הבירה, את העולם, איך זה... מעולה, מעולה. זה היה פשוט נהדר. אני אמרתי את זה לפלג, שזה היה תנו. תכתוב לי הקדשה. אחרי זה נדבר עוד משהו. טובה, אם אני אגדיל את התמונות האלו, האיכות שלהם היא לא משהו. יש לך את התמונות המתאים אצלך? כן. הן מרוכזות באיזה מעטפה או משהו? אני יכול לצלם? לא, לא כל כך.